ערב טוב צופי ערוץ 20, ערב י"ז בתמוז, כאן מהכותל המערבי בירושלים בירתנו השלמה והנצחית, תחת הכותרת שומרים על הכותל. לצערנו אנחנו צריכים לשמור על הכותל, כן כן, אבל זה גם תפקידנו, חובתנו, זכותנו, כל מה שיש מסביב. ערב טוב הרב דרור אריה. ערב טוב בועז, מה שלומכם? בסדר, אנחנו כאן בשידור מיוחד, הכותל המערבי. אנחנו מסתכלים כאן מאחורינו על התמונה הזאת, לא נעים. זה מרגש לעמוד בירושלים, השידור הזה הוא בעמידה. כשמגיעים לירושלים עומדות היו רגלינו. אבל באמת המציאות הזאת של הכותל מחולק למחלקות של תפילה בגלל הקורונה. אפשר גם לומר ציון לשבח לציבור החרדי. אני מגיע לפה דרך שמואל הנביא, מאה שערים, כולם נשמעים להוראות, זה מאוד חשוב, ונשמרתם לנפשותיכם מאוד, אנשים הולכים עם מסכות כמו שצריך, ואנחנו באים לקבל כוח, ערב י' זין בתמוז, באים לקבל כוח מהלב שלנו, מהדופק שלנו, זה המקום שמכוחו חזרנו הביתה אחרי 2000 שנות גלות, ומחר י' זין בתמוז זה זמן לעצירה, הצום הוא זמן לעצירה, לחשבון נפש, אתה עוצר, אתה מקבל כוחות מהעבר, אבל לא פחות מהעבר, אתה גם שואף לעתיד. הכותל, ירושלים, היא המקור של הציונות, מכוחה. חזרנו הביתה, חלמנו עליה, התפללנו אליה, והנה עכשיו אנחנו כאן, ועכשיו זה התור שלנו לשמור עליה. היא שמרה על החלום שלנו. היא נתנה לנו כל הזמן את התקווה, ועכשיו, בדור שלנו, אנחנו נדרשים לשמור על המקום הקדוש הזה, שהוא המקום שמאחד אותנו, הוא המקום שנותן לנו עומק, שהוא נותן לנו משמעות, שהוא בעצם בונה כל יום את התודעה האישית והלאומית שלנו. נועם סלע, אתה גם כאן איתנו, ערב טוב. דיברנו גם אנחנו קודם על מה שקרוי הקפסולות, איך שזה נראה כאן. אני הייתי כאן לפני שנה ולפני שנתיים. מה נאמר, אני יודע, יש כאן 300 איש, ככה בתפזורת. לא נעים. כן, אין ספק, קודם כל שזה, אנחנו נכנסים לתקופה של י"ז בתמוז, זו תקופת שלושת השבועות, זו תקופה שידועה כתקופה לא טובה, בין המצרים, לא תקופה טובה לעם ישראל, ואמרתי מקודם לפני השידור שהרבה אנשים ניסו לחלק את הכותל, מעט מאוד הצליחו, הקורונה לצערי הצליחה, אבל גם עליה אנחנו נתגבר. אנחנו כרגע באמת מסתכלים על הכותל והוא מצוי בקפסולות, ואפשר לראות את ההיענות של הציבור שעדיין מגיע, זאת אומרת עדיין אתה רואה קורונה ומפחידים, וזה באמת, יש הרבה חשש לצאת החוצה, אבל עדיין אנשים מגיעים, אנחנו רואים אנשים מגיעים למרות הקפסולות ומגיעים לפה, מתפללים, נושאים תפילה, מתארגנים לקראת הצום מחר, ואנחנו מקווים שנעבור את תקופת בין המצרים הזאת ובכל המובנים, גם המובנים הרוחניים, גם המובנים הגשמיים, עם ישראל יצא מצרה לגאולה, ובאמת נעבור את התקופה הזאת כולנו יחד. אנחנו במהלך השידור הזה נהיה כאן גם עם אורחים שונים, עם דברים מדהימים באמת, שאתם יודעים אפשר לשמוע רק בערוץ 20 לצערי, אבל אנחנו נהיה גם עם הדברים האלה ונעסוק ביום החשוב הזה כאן, במהלך המשדר המיוחד הזה שומרים על הכותל. הרב דרור אריה, המשמעות קצת של התקופה הזאת. של הצום. אנחנו בעצם צמים על חמישה דברים, על שברון הלוחות, זה קרה בי"ז בתמוז, משה יורד מהר סיני, והוא רואה את חטא העגל, הוא שובר את הלוחות, בוטל קורבן התמיד, ובקעה העיר, שזה בעצם הלב, המרכז של י"ז בתמוז. אנחנו מתחילים תקופה של שלושת השבועות, מהבקעת העיר עד יום תשעה באב, שהוא בעצם יום החורבן המעשי, אפוסטומוס שרף את התורה, ועומד גם צלם בהיכל. אבל כמו שאמרתי בראשית דבריי, הצום הוא נקודה לחשבון נפש, לעצירה של כולנו. זה לא רק צום על העבר. האמת היא שהעבר הוא לא דבר שמת. במיוחד באומה שלנו, העבר הוא כוח מניע. להתקדם, השורש של המילה להתקדם, זה קדם. מי שיש לו עבר, מי שמסתכל אחורה, מחובר לשורשים שלו, הוא יכול להסתכל קדימה. אבל אנחנו נכנסים לשלושה שבועות של חשבון נפש לאומי, ציבורי, על התפקיד שלנו פה בארץ ישראל. למה חזרנו הביתה אחרי 2000 שנות גלות? אנחנו בעצם מחברים בין שברון הלוחות לבין הבקעת העיר. שברון הלוחות הוא בעצם מסמל את התודעה, את הרוח. ואנחנו בעצם יודעים היום
שמה שעוזר לבנות את החומה, מה שבונה יציבות אצל כל אדם, גם בחיים הפרטיים שלו, כל אדם צריך חומה, כל אדם צריך מסגרת, אבל אם אין רוח, אם אין תודעה, אם אין לך סל ערכים, בעצם הכותל, הלוחות, מעמד הר סיני, היהדות היא סל הערכים שלנו, איך לחיות חיים אישיים, איך להיות אדם ישר, איך לבנות משפחה, והתקופה הזאת היא נקראת בין המצרים. אנחנו נכנסים לאיזושהי תקופה שהיא קצת מצמצמת את הנפש, היא קצת לא נעימה, אבל אנחנו בעצם עוברים איזשהו תהליך נפשי מאוד מאוד עמוק של מחשבה, של בניית התודעה שלנו. ירושלים היא חרבה, אבל היא בונה אותנו. ואנחנו צריכים גם לעשות חשבון נפש, מה החריב אותה. בית ראשון, עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים, בית שני, שנאת חינם. ועכשיו זאת ההזדמנות שלנו, אנחנו הדור החדש, שזוכים לחיות בארץ ישראל. האמת שזה צום כזה, התקופה של הצום לנו היא קצת מורכבת, כי אנחנו מאוד שמחים שאנחנו פה, חזרנו הביתה. אבל מצד שני, הצום הוא איזה מין תמרור של אחריות. יש לנו אחריות לבנות חברה מתוקנת, לבנות חברה שהמשפט הוא משפט, שהבית הוא בית, שהמשפחה היא משפחה, שיש נאמנות בין איש לבין אישה, שיש נאמנות בין מעסיק למועסק שלו, שיש אחריות בין הממשלה לבין האזרחים שלה, שדואגים לכל אחד, לא משאירים אף אחד מאחורה. וזאת ירושלים. ירושלים היא בעצם נקודת העומק הרוחנית שלנו, היא בונה לנו את התודעה, ואנחנו בשבועות האלה בעצם עוצרים, ואנחנו אומרים, רגע, ירושלים היא המראה שלנו. האם אנחנו עכשיו עומדים בפרמטרים שלנו כעם יהודי? לא מסתכלים מה אומרת אמריקה, מה אומרת אירופה, הם נמצאים היום בתרבות של פירוק. אנחנו חזרנו הביתה כדי לבנות, ומה שבונה אותנו זה החיבור לסל הערכים שלנו, שהוא מתחיל בראש ובראשונה מציון. זאת הציונות מירושלים, מהאבנים האלה, שהן כבר עומדות, הן ציפו לנו למעלה מ-2,000 שנה. האבנים האלה שקראו לנו לשוב הביתה, אבל זה לא רק לשוב מבחינה פיזית. בנינו את המדינה, ברוך השם. עכשיו הגיע הזמן ליצוק ערכים. עכשיו הגיע הזמן לבנות את החומה הרוחנית, לבנות את הרוח. ברגע שאין לך רוח, ובזה אתה מדבר על זה המון, הקרן החדשה וכל הדיפ סטייט וכל האויבים התרבותיים שלנו, הם מבינים היום שמה שמחזיק עם זה תודעה. מה שנותן כוח זה הרוח. אם אתה מחובר לרוח שלך, אם אתה מחובר לשורשים שלך, אתה תילחם. אומרת הקרן החדשה, תפקידנו לייצר סדקים בכותל, לייצר סדקים בלב של החברה הישראלית. שאנשים לא יהיו בטוחים שהארץ שלנו... היא לא רק אומרת, היא מבצעת. היא מבצעת, היא מבצעת מול צהל, היא מבצעת מול הרבנות הראשית, היא מבצעת מול הממשלה. רשויות מקומיות. רשויות מקומיות, כל סממן לאומי. כי הנקודה של החזרה לכותל, החזרה לארץ ישראל, אנחנו גם חוזרים לתודעה לאומית. הם לא רוצים, הם אומרים להם, אתם יכולים לחיות בארץ, אבל תחיו כמו בגלות. אתם יהודים, כן, אבל לא מדינה, לא ממשלה, לא ריבונות, לא צהל, הם רוצים אותנו מוחלשים. ואנחנו אומרים, כמו שהכותל עמד איתן, אנחנו יונקים ממנו, שום דבר לא יעצור אותנו. 1,000 כבאים לא יחבו את הרוח האדירה שנושבת מהכותל הזה. אני שומע את הרב דרור אריה ואני מתחבר לדברים ממש. אני חייב להגיד לך, לא רציתי לקשור את היום הזה, את השידור הזה לפוליטיקה, אבל זה מתבקש. זה מתבקש. דווקא היום ראינו את הניסיונות האלה, אנחנו רואים את המריבות האלה בבית. אגב, כשאני אומר מריבות בבית, אני לא מתכוון כאן כשאני נמצא בכותל המערבי למריבות בין ימינה לבין הליכוד. כן. אני מדבר בין כולם. כן. בין כולם, כל נציגי הציבור שלנו, העם שלנו, אתה רואה את ה... זה אפילו לא... אני לא יודע איך להגדיר את הממשלה הזאת, אבל אולי זה היום דווקא... אני הייתי עושה איזה משהו חובה כזה, הרב ונועה, משהו חובה כזה של חבר כנסת, שהצהרת אמונים שלא תהיה כאן. בכותל המערבי, תראה, חיילי, שיבואו לכאן. חיילינו קודם כל נשבעים פה, זה גם סימן. גם הם כבר לא כולם, אבל גם זה נכנסו. זה גם את זה צריך להחזיר. כן. קודם כל רק להעיר איזה הערה, איזה תיקון, איזה חידוד על דבריו של הרב. הכותל הוא מאוד חשוב, אנחנו כמובן האבנים והכל, אנחנו כמובן פנינו ציונה להר הבית, לבית המקדש, וצריך תמיד לזכור ולחדד את זה לציבור, כי אנחנו, הכותל באמת נהיה איזה סטטוס לאומי, חזרנו לו בששת הימים וכו', אבל אנחנו מתפללים יום-יום לבניין הבית ולבניין בית המקדש, שלצערנו כרגע יש המסגד, אז זה דבר שחשוב להזכיר. לגבי מה שאמרת על הפוליטיקה,
זה לא פוליטיקה, זה המצב הלאומי שאנחנו נמצאים בו כרגע, וצריך לזכור שיש בזמן שאנחנו מדברים מיליון מובטלים, ובאמת התקופות מתחברות, שזורות זו בזו, גם בין המצרים, גם התקופה שעם ישראל נמצא בה נכון לעכשיו, גם נושא האבטלה, גם נושא החולי שעולה, ובאמת זו תקופה לא טובה לעם ישראל, ואני חושב שאם ההנהגה שלנו והממשלה ימשיכו להתעסק כל הזמן בהוא לקח לו והוא עשה לו ולא יעזבו הכל, כולל הדברים שהיו היום בכנסת ואתה עסקת בהם הרבה, כולל כל הנושאים, יעזבו הכל, יסתכלו לציבור בעיניים ויגידו אנחנו ממנים עכשיו רשות וגורם אחד שהוא מתכלל את כל הסיפור של הקורונה בשביל לעצור את הקטסטרופה הרפואית הזאת ויותר מזה לעצור את הקטסטרופה הכלכלית שמתרחשת על עם ישראל, זו חובת הציבור. אני סומך על ראש הממשלה ואני חושב שכרגע הטיפול במשבר בין הגל הראשון לגל השני הוא טיפול לא טוב. צריך להגיד את זה ביושר. כמה שאני חבר ליכוד ואני איש ליכוד ואני מאמין במחנה הלאומי, הוא טיפול לא טוב, וחשוב מאוד שאותם אנשים שמובילים, זה שר הבריאות, ראש הממשלה, בני גנץ, ראש הממשלה החלופי, יתעשתו כאנשים פה בנקודת קצה. ואם עכשיו, בימים האלה, שאתה הרב דיבר על חשבון נפש אישי, יש גם חשבון נפש לאומי, יש גם חשבון נפש של ההנהגה, והחשבון נפש של ההנהגה הוא חשבון נפש של איך אנחנו מהאירוע הזה, מהגל השני הזה, יוצאים בצורה מהירה, יוצאים בשביל לשקם את הכלכלה ולבלום את התחלואה. אני יודע שאלו דברים, שני משימות לא פשוטות, אבל כל האנרגיות צריכות להתמקד רק בזה. רק בזה ראש הממשלה צריך לקום בבוקר, לך לישון בלילה, אותו דבר שר הבריאות ושר הביטחון, ולהתעסק רק באיך פותרים את המשבר הזה כרגע. זה מה שאני חושב. טוב, אני חושב שאפשר לעשות הרבה דברים יחד, לא צריך רק דבר אחד, אפשר לעשות כמה דברים יחד, ברור שזה דבר הראשון, וזה גם משהו שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, הנגיף הזה, זה לא בסתם, וצריך לטפל בו, אין ספק בכלל, אבל בהחלט אפשר לחבר את התקופה הזאת עם הצום גם לקורונה. ברור, זה ברור, כי אנחנו יכולים, אני חושב, מהכותל, לשאוב הרבה תעצומות. אני אומר לאנשים בבית, יש אנשים מובטלים, יש אנשים ששואלים מה יהיה עם העתיד, מה יהיה המצב הכלכלי, מה יהיה עם המשפחה שלי. אני אומר, תסתכלו על הכותל. יצאנו מזה, נחרבנו, אבל חזרנו הביתה. יש לנו, ב-DNA שלנו, את כוח השרידות, יצר השרידות, שנקרא בשפה היהודית הערכית נצח ישראל. יש לנו עולם שהוא הרבה יותר חזק מכל המחלות, מכל הצרות, וכמו שאמר ראש הממשלה כשהוא דיבר עם אחד מהרבנים החשובים בציונות הדתית שחלה בקורונה בסיבוב הקודם, עץ הרי ליעקב וממנה יבשע. דווקא הצרה הזאת אנחנו מאמינים, אנחנו יודעים, יש לנו גם, איך אומרים, קבלות, לאורך כל ההיסטוריה, תמיד יצאנו מחוזקים. אני אומר לאנשים בבית, אם קצת קשה, הסתכלו לכותל, הסתכלו לירושלים, כמו שהמקום הזה החזיר אותנו הביתה, חזרנו, נחרבנו, ואנחנו חוזרים היום הרבה יותר חזקים, גם מהתקופה הזאת אנחנו נצא, ואנחנו נצא מחוזקים. מאוד חשוב להיות אופטימיים, מאוד חשוב להיות עם עין טובה. אני אומר לבעלים בבית, תשמרו על החוסן המשפחתי, לאימהות, תשמרו על הלכידות, תשמרו על האחדות, גם האחדות החברתית, הערבות ההדדית בתקופה הזאת, הפרגון, העין הטובה, האחד של השני, היא זו שתעזור לנו לצאת ולפרוץ קדימה. תעזור לנו לצאת ולפרוץ קדימה. אני מסתכל כאן על הודעות ששולחים לי צופים, ויש כאן צופים שאינם דתיים, ואומרים כמה השידור מרגש, כמה הדברים האלה חסרים, התכנים האלה, ואתה יודע מה, אולי גם מערכת החינוך, אני לא ראיתי היום כאן משלחות, אפילו, אתה יודע מה, עזוב, תקופת קורונה, אבל בשנה שעברה גם לא ראיתי. כן, אין ספק שהנושא של ההשרשה והיכולת של כל המערכות בישראל לבוא ולהגיד, זה המקום הקדוש, מעליו, זה המקום הקדוש ביותר לעם ישראל, וצריך להמשיך להביא לפה את החיילים להשבעה, וצריך להמשיך להביא לפה משלחות של חינוך, וגם שהיינו במשרד החוץ, עשינו שהשגרירים יהיה סיור חובה, חלק מהשגרירים שיבואו לפה לכותל, לבוא ולהגיד, הסיפור שלנו, של ארץ ישראל, של מדינת ישראל, שקמה אחרי 2000 שנות גלות, הסיפור שלנו מתחיל מפה. אז אם בא אורח חשוב, או איש הזה, וראינו גם שנשיא ארצות הברית הגיע, זוכרים את הביקור שלו פה בכותל, שבא אורח חשוב, הוא קודם כל יגיע לכותל, ואז הוא יכול ללכת לאן שהוא רוצה, אבל קודם כל תדע, זה הסיפור שלנו. הדף הראשון, העמוד הראשון בספר היהודי, מתחיל בירושלים, פה בבית המקדש, בהר המוריה.
טוב, חברים, זה החלק הראשון, ראשון, ראשון של התוכנית שלנו כאן. אנחנו שומרים על הכותל יחד אתכם עם עם ישראל. עוד מעט יהיו איתנו גם אורחים שונים שהגיעו. סיפורים מדהימים על מה שקורה כאן בעיר היפה והחשובה בעולם. בירתנו הנצחית, הלא היא ירושלים השלמה. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. טוב, חזרנו חברים. חברים, אנחנו כאן... עם ישראל, עם ישראל כולו, אנחנו רואים את היופי, אנחנו מדברים על אנשים שמגיעים לכאן. לא הרבה בכותל, אבל מגיעים, ואני הזכרתי כאן נקודה שהיא מאוד חשובה. אני חושב שזה ממש, ברחל ביתך צריך לגעת בדברים האלה, זה הנושא של החינוך. זה נכון, לצערנו, משרד החינוך עסוק היום בפוליטיקת הזהויות, בטשטוש. טשטוש הזהות, אנחנו מודבקים, אנחנו מדברים על נגיף הקורונה, ש... הגיע ממקום, הגיח אלינו איזשהו, אי שם איפה, קצה העולם מסין, והדביק את העולם. יש הדבקה תרבותית, זה מתחיל באירופה, תמיד זה ככה, אירופה עובר לארצות הברית, מגיע לתל אביב, ואחרי זה זה משתלט על המרחב הציבורי שלנו. היום השיח הוא לא לדבר על הזהות היהודית בזקיפות קומה. לא לדבר על הערכים היהודים שלנו כערכים מכוננים. לטשטש. כדי שנתחבר... ולדבר על תכנים אחרים גם. על תכנים. הפוך. כן, לדבר הפוך, לנפץ את החומה, הייתי אומר. לשבור את הלוחות ולנפץ את החומה. ואני אומר, ב-DNA שלנו, כמו שאמרנו עם לפני כן, אנחנו צריכים להביא לפה את כל העולם, קודם כל, הביקור הראשוני, אבל לא את כל העולם, זה מתחיל גם אצלנו. הביקור הראשוני צריך להיות בכותל, במבט אל הר הבית. אנחנו אומרים, צריכים להגיד לעולם, אנחנו פה, בדרך כלל מביאים את המנהיגים ליד ושם. לא. אנחנו פה לא בגלל ששרפו אותנו שם. אנחנו פה בגלל ירושלים. אנחנו פה בגלל בית המקדש. אנחנו חזרנו הביתה לא בגלל שברחנו מהגלות. אנחנו לא חוזרים פה, לא פליטים, אנחנו לא מאגרים. פתאום אתה שומע שיח חדש. זו מדינה של מאגרים. אנחנו לא מאגרים. אנחנו ירושלמים. כולנו ירושלמים, אנחנו אנשי המקדש, אנחנו חזרנו הביתה. זה המקום, ופה אנחנו עומדים ומצדיעים ברגש, בגאווה, בשמחה רבה. דיברתם לפני כן על משרד החינוך. אני זוכר, וגם היום ילדיי, כיתה א', זה עד היום, חרות. אמא שלי תופרת את השם שלי על הסידור בהתרגשות, והיא אומרת, עוד שבוע... אני וסבתא מגיעים לכותל. היום אוי ואבוי. אנחנו מגיעים לכותל לקבל את הסידור בכותל, התפילה הראשונה של ילד יהודי, אם מדברים בכלל על תפילה, היא בכותל, בלב. זה הדופק, הדופק הלאומי שלנו. ולצערי, יש היום איזושהי, כמו שדיברנו, פוליטיקת הזהויות, תרבות של פירוק שאומרת, כדי להתחבר צריך לפרק. אני אומר, זה בדיוק הפוך. מה שיחבר אותנו זה הגובה, שנעמוד על הערכים שלנו. גם העולם מצפה מאיתנו. אולי בוא נאמר את האמת, אנחנו מחוברים, לא צריך לחבר שום דבר. נכון. צריך להפסיק את אלה שאומרים שצריך לחבר, או שצריך, או שאנחנו מתפרקים, שום דבר לא מתפרק. נכון, נכון. החברה בישראל, עמך בית ישראל, כשאתה אומר ליהודי כותל, כשאתה אומר ליהודי הר הבית, אנחנו לא עולים להר הבית, הרבנות הראשית, וכל גדולי ישראל לאורך הדורות אסרו את העלייה להר הבית, לא בגלל שאנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לעלות, ואנחנו ככה מפגינים את הריבונות שלנו. להר הבית עולים בטהרה, ולא, אסור לעלות ככה, לא עולים, כשמגיע לכותל בכלל, כשאתה מגיע למקום הכי קדוש, אתה צריך להגיע ברוממות, בעדינות, בטהרה. להר הבית אנחנו עוד מחכים, אבל אנחנו כולנו יודעים שהמקום הזה הוא בעצם זוקף את הקומה שלנו, והעולם מתבונן עלינו, והוא מצפה. הוא אומר, עם התנך, ישראל, היהודים, אתה יהודי, אתה ישראלי, כשמזיזים אבן אחת בירושלים, כל העולם רוגש ורועש. כל תפנית קטנה בירושלים, זאת העיר הכי מסוכרת בעולם. מה כל כך מעניין את האנשים? מה מביא את הסיקור? מה מחפשים פה? מה יש פה? אין פה... אין פה כנרת, אין פה חוף ים, אין פה, אני לא יודע מה, ספה ודברים כאלה. יש פה קדושה. יש פה הכל. יש פה הכל. איך אמר פעם אחד מנשיאי ישראל, אין פה הרבה שטח, אבל יש פה המון עומק.
יש פה המון גובה. יש כאן לב. והלב הפועם הזה שלנו, אנחנו צריכים להתגאות בו. אנחנו צריכים להתחבר אליו בכל הכוח שלנו, בלי להתבייש. מנסים לחנך אותנו מחדש ולומר לנו, עזוב, תמחק את העבר שלך, בוא תתקדם. כמו שאמרתי קודם, אי אפשר להתקדם, אתה לא יכול להתקדם אם אין לך קדם, אם אין לך עבר. עם שאין לו עבר, גם אין לו עתיד. אני אומר, ירושלים היא לא רק העבר שלנו, היא העתיד שלנו. ירושלים היא גם לא מונומנט. זה לא פה, לא באנו פה למוזיאון. זה המקום הכי חי. זה לא מגדל אייפל פה. זה לא מגדל אייפל פה. זה המקום הכי חי, הכי נושם. המקום הכי מתויר במדינה. מגיעים לפה 10 מיליון אנשים בשנה. גם בתקופות הקשות ביותר, המקום הזה שוקע. גם עכשיו בקורונה. אתה תבוא לפה ב-10 בבוקר, ב-10 בלילה, ב-1 בצהריים, ב-1 בלילה, ב-4 לפנות בוקר, תמיד יש פה תנועה. תמיד היו יהודים בירושלים. הייתה תקופה שהיו פה רק שני צבעים. בתקופת הרמב"ן היו פה רק שני צבעים, שני יהודים, אבל אף פעם לא עזבנו את ירושלים. ירושלים אף פעם לא הייתה ריקה מיהודים. ואנחנו כאן, ועכשיו היא נבנית, הולכת בגאון, ואני אומר, אבל יש לנו עוד הרבה מה לבנות, יש לנו עוד הרבה אחריות לשמור על הקדושה של המקום הזה. כן, נועם. תראה, הוא דיבר על 5 הסיבות שבכלל אנחנו בגללם צמים אחר. אחת הסיבות הייתה שהאפוסטומוס היה חייל רומאי, שהוא שרף את ספר התורה. ואנחנו דיברנו מקודם על הקרן החדשה, ואותם אלה שמנסים לקעקע ובאמת להחריב את הזהות היהודית, אז מסתבר שהקרן החדשה לישראל ואותם ארגונים שמנסים לפגוע בזהות שלנו ולטשטש את המקורות שלנו, הם לא התחילו אתמול ולא התחילו ב-48. הם התחילו כבר בתקופה הרומית, בתקופה היוונית, שאנטיוכוס גזר עלינו את אותם גזרות של ברית מילה, שבת, החודש, כל אותם גזרות שבעצם מה הוא ניסה לעשות? הוא ניסה להגיד איך אני נלחם ביהודים, אני יקעקע את הזהות שלהם, אני אטשטש את הזהות שלהם, ויהפוך אותם לעם ככל העמים שיש לנו אנשים היום שהם לא אנטיוכוס, שזה מה שהם רוצים לעשות. אז אותם אנשים שאוהבים את המקורות שלהם מאותה תקופה, מהרומים, מהיוונים, שאותו רומי שרף את ספר התורה, ובגללו גם אנחנו צמים בצום הזה, ובאמת התשובה הכי כנה והכי אמיתית לטשטוש הזה, לבלבול הזה, היא מתחילה פה. כי מי שבא לפה הוא זה מין מצפן. הוא מתאפס ומבין, הוא לא נמצא פה יום אחד אחורה. הוא הולך 3,000 ומשהו שנה אחורה, ומזהה שהעם הזה, כמו שהרב אמר, נטוע עמוק, יש לו יסודות עמוקים. וכמה שאתה תנסה לטשטש, עזוב, אנשים עכשיו, אחרי שכבר חזרנו לארץ, מנסים להילחם בזהות היהודית שלנו, הרבה שנים ניסו למחוק אותנו. ובגלל זה אני גם פה מתחבר לנושא של הקורונה ומה שהרב דיבר מקודם. אנחנו נעבור את המשבר הזה. זה ברור, זה ייקח זמן, זה ייקח משאבים, זה יכול להיות מאוד כואב ומאוד קשה להרבה אנשים, אבל עם ישראל יעבור את המשבר הזה, ובכלל ביחס לעולם כרגע, גם כרגע עם כל הביקורת, עם ישראל עובר את המשבר הזה, צריך לומר את זה ביושר, בצורה פנומנלית ביחס לעמים אחרים. אתה תסתכל על איטליה, על צרפת, על ספרד, על ניו יורק מה שקורה שם, עכשיו על ברזיל מה שקורה שם. עם ישראל הוא עם חזק, ויש פה שילוב של אחריות של הנהגת המדינה, שילוב של אחריות ציבורית, וביחד אנחנו ננצח. אני חייב להגיד לך שבניגוד לאחרים, אני לא אוהב להסתכל מה יש אחרים, אני מסתכל מה יש אצלנו. מה יש אצלנו, ואנחנו יודעים להתמודד עם כל דבר. גם את עידן כאן, הצטרף אלינו, בואו, אנחנו ככה, הכל ביחד כאן, בכותל המערבי, עטרת כהנים, בואו קדימה, קדימה, לשידור, לשידור חי. הרב, תן לו את המיקרופון. קדימה, בוא, תתקרב אלינו, תתקרב אלינו לכאן, ממש ליד הרב. צריכים 2 מטר, לא? לא, לא, בשידור מותר, אנחנו מוחרגים. כן, אנחנו בריאים והכל בסדר. אז אנחנו רוצים קצת קודם כל, בואו נדבר אולי קצת קודם כל על עטרת כהנים, על על המקום החשוב הזה שנמצא כאן לא רחוק מאיתנו. אני באמת ב-17 בתמוז, התחושות שלי, חשבתי ככה בדרך, למה אנחנו מדברים ב-17 בתמוז? 9 באב, הכל ברור, נחרב המקדש, מתאבלים על החורבן, אבל מה קורה ב-17 בתמוז? על מה אנחנו מתאבלים? על כמה דברים, כמו שהזכיר נועם. אבל אני חייב לספר איזה סיפור. אחד הדברים זה על זה שמשה רבנו שבר את הלוחות. כן, כן, אנחנו שומעים. איפה הלוחות האלה נמצאים?
אני חייב לספר איזה אנקדוטה אחת, שהיה לנו פעם עם הרב גט, זיכרונו לברכה, הרב של הכותל. יום אחד אשתו מתקשרת, והיא אומרת לנו, הרב נמצא במצוקה, הערבים רוצים להרוג אותו. איפה הוא נמצא? במנהרות הכותל. מה שקרה זה שהרב גץ, זכר צדיק לברכה, פתח את שער וורן, מה שנקרא, והחליט שהוא ימצא את הארון עם לוחות הברית. וכמו שאנחנו יודעים מהרמב״ם, זה לא רק לוחות הברית נמצאים בארון, לוחות ושברי לוחות. אותם שברי לוחות שאנחנו מתאבלים ב-17 בתמוז, על שבירתם נמצאים כאן. נמצאים כאן, וגם השברי לוחות נמצאים. גם הקשיים וגם השברים שלנו הולכים איתנו, לא עוזבים אותנו, והם בונים אותנו. אנחנו נבנים מהשברים האלו. הם חלק מהתקומה שלנו. וגם בחורבן עצמו, בחורבן העיר, אנחנו מרגישים גם את התקווה. בעצם יש סימנים שזה לא, זה לא נגמר. ויש לנו, אז בכל מקרה אני אחזור לסיפור הזה, כי הוא סיפור מהתקופה שלנו. אז אנחנו, הוא ביקש עזרה, אז צלצלתי לדוד אלה, דוד בערי, היה במרכז זרה, ואמרתי, אני לא אכנס לבד. יש לו יומוניות, הוא היה ביחידה וזה. שאלתי אותה, למה אין משטרה? למה המשטרה לא מגיעה? אז היא אומרת לי, לא, הם לא רוצים לבוא. צלצלתי לרפי איתן, היה אז, גם זיכרונו לברכה, יועץ ענייני טרור של ראש הממשלה, אמרתי לו, אתה מגבה אותנו? אומר לי, כן. הגענו לשם, הרב גץ עומד לבד מול עשרות ערבים שהגיעו, השתלשלו בחבלים מהר הבית כדי לסתום את הפתח לאותה תעלה, אותו שער בעצם ששימש בבית שני כניסה להר הבית. והרב גץ סיפר לנו אחרי זה שהוא התכתב עם הרבי מלובביץ', הוא אמר לו, אל תנסה. תשאיר את זה גנוז, יבוא המשיח והוא יפתח את זה. והוא ימצא את זה. והוא התעקש, רצה למסור את נפשו על הדבר הזה. והקדוש ברוך הוא עצר, עצר את כולנו, עצר אותו. ואז באו לשם כמובן המשטרה. היה אז ראש הממשלה בגין, בורג היה שר המשטרה, בנו שם איזה קיר בטון עד היום. אי אפשר להיכנס. יש דברים שאנחנו יודעים שנמצאים, הם גנוזים. צריכים לדעת שהארון עם לוחות הברית, לוחות ושברי לוחות מונחים פה, פה בירושלים. מתי, אז אתה כאיש, לא הצגנו אותך מספיק. לא צריך איש עטרת כהנים, איש ירושלים, עסוק בגאולת בתים פה, בכל המרחב של העיר העתיקה, של כל סביבות ירושלים הנצחית שלנו. ספר לנו קצת על על המפעל הגדול של עטרת כהנים. איך בונים, אנחנו עסוקים עכשיו בחורבן, אחד מהדברים שאנחנו עושים בחשבון הנפש שלנו זה איך בונים את ירושלים. איך אתם עסוקים בבנייה באזור הכל כך מורכב הזה? אז אני רוצה להתייחס לענות לך בצורה קצת יותר מורכבת. ושוב פעם, בקונוטציה של החורבן. שבתוך החורבן יש כבר זרעים של הגאולה. ואנחנו מדברים על מאורעות שהיו פה בעיר העתיקה, תרפ"א, פ"א, תרפ"ט, ואחר כך במרד הערבי הגדול, שבעצם רוב היישוב היהודי, רוב תושביה של ירושלים שבין החומות, נאלצו לנטוש את העיר העתיקה, וזה רגע מרתק לראות מה הם עשו. זאת הייתה קטסטרופה הרבה יותר גדולה מהקורונה. אני זה לא, היה כאוס. אני לא נותן ציונים לקטסטרופות, כן. אבל בוא נאמר, זה היה שבר... שבר נורא. שבר נורא. זה השבר הזה הכין אותנו גם לשבר בתשח, שאיבדנו את כל ירושלים, את כל העיר העתיקה. איבדנו מפעל התיישבותי של 700 שנה. כולם זוכרים את 67, אבל זה התחיל ב-1267, כשהגיע לפה הרמב"ן. בית אחר בית, משפחה אחר משפחה, כמעה, לאט לאט. והייתה אישה אחת, קראו לה רבנית פייגה אבי צדק, והיא אמרה ככה, איבדנו את ירושלים, איבדנו עשרות בתים, אולי מאות. אני מבקשת בקשה. כל יהודי שיש לו נכס בעיר העתיקה, אני לא רק מבקשת, אני דורשת
שיזכיר אותו עכשיו לערבי. תחשב רגע איך אתה היית מגיב, אתה, אני מדבר עליך באופן אישי. אם אנשי כפר דרום היו מחליטים להזכיר את הכפר לג'יהאד האיסלאמי, או נווה דקלים לחמאס, לא יודע מה, לנשר האדום, כל הארגונים למיניהם, וסוגי סוגיהם, היינו מתפוצצים מזה. אבל היא אומרת ככה, אם אנחנו לא נזכיר את זה עכשיו לערבים, יום אחד אנחנו נחזור, ולא תהיה לנו שום הוכחה שזה שלנו. אז תראה איזה מה שנקרא חוכמת נשים בנתה ביתה. ו-17 בתמוז זה לא, אנחנו לא צמים על חורבן הבית. אנחנו מדברים עכשיו רק על העיר, רק על העיר. אז בתוך החורבן עצמו היא זרה את זירי הגאולה. וככה היה, מ-39 עד 48, הערבים שילמו שכר דירה ליהודים. ב-48 הממשלה הירדנית תפסה את כל הרכוש וניהלה את זה, וב-67 יהודיה מצאנו את הארכיון של הממשלה הירדנית, וכל מי שיוכיח שיש לו נכס יקבל אותו חזרה. וקיבלו, והנכס הכי קרוב פה זה כהן אחד, שקראו לו מנחם מנדל הכהן רנד. הוא אומר, יבוא המשיח, כל הכהנים הצעירים ירוצו לבית המקדש, ואני זקן בא בימים, אחד ידחוף אותי, ישבור לי את הרגל, אני אהיה כהן בעל מום, בבית המקדש אני לא אוכל לעבוד. אני אקנה לי פה בית ליד הר הבית, יבוא המשיח, אני אחריו. ואני חושב, כשאנחנו עומדים פה מול הכותל, אנחנו גרים פה בעיר העתיקה, ואפשר לומר שלבנו קצת גס, ואנחנו התרגלנו. אני זוכר שהייתי ילד, גרתי בבני ברק, הגעתי לפה מלא התרגשות, והיום אנחנו רואים את זה כל יום. אבל לפני כמה שנים, איזה חבר, תלמיד חכם, חיים לנגזם, שעשה עבודת מחקר גדולה מאוד, אסף את כל המקורות שנכתבו על הכותל מאות שנים. והחתם סופר אומר משהו שעשה לי, עזר לי להתרגש כל יום מחדש מהכותל. הוא אומר דבר כזה, הרי בחורבן מה הבעיה? הכל נחרב. עוד כמה מכות, דיניינים, לא היה נשאר כלום. לא היה נשאר כלום מהכותל. אבל הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו גם איזה סימן, איזה שרשרת, איזה הכר כזה, תדעו. למרות שחרבתי לכם את הכל, אני מחכה לכם פה. אז כל פעם שאני בא עכשיו לכותל, והחתם סופר אומר, אם היינו חוזרים לפה אחרי 2,000 שנה ולא היית הכותל, תחשוב אתה, איך היינו? היינו שואלים לעצמנו, איפה הר הבית? אפשר להיכנס. אז איפה נבנה? אפשר לבנות, אפשר להיכנס. היינו כל הזמן הולכים על סוכיות. והנה הכותל פה, אנחנו עומדים מול הכותל, שהכותל משדר לנו את העדות, לא רק על מה שהיה. הכותל יותר משדר על מה שיהיה, על הביטחון שלנו בגאולה, בבניין הבית המקדש. גם אז אם כך, עוד 200 שנה, 300, לא משנה מה. הביטחון, זו תעודת הביטוח שלנו על העתיד שלנו. והייתי פה בסיור, יום אחד עם אורי ברון, תת-אלוף אורי ברון, היה העוזר של אריק שרון, ולקחתי אותו למנהרות הכותל לפני שפתחו את המנהרות. לפני שפתחו את המנהרות, ואני ככה, אומר לו, יאללה, אורי, בוא. הוא אומר, תן לי, לאט, לאט. תן לי קצת ליהנות, מה שקורה פה, איזה יופי, איזה שמחה יש פה בכותל. אף פעם זה לא היה כותל הסמכות, תמיד קראו לו זה כותל הדמעות, עוד לא שינו את זה איפה שמשנים את השם, ועדת השמות עוד לא שינתה. ואז לקחתי אותו למנהרות, ותוך כדי שיחה ככה עלה לנו איזה משפט כזה, שהיינו קטנים, הכותל היה קטן. גדלנו, הכותל גדל איתנו. וכשאתה רואה את האורך של הכותל, אתה יודע, אנחנו הולכים לגדול בעוצמה גדולה מאוד. זה ייקח אבל זמן. לא לאבד את הסבלנות. מתי דן, תודה רבה. עטרת כהנים, שבוע שעטרת כהנים. אנחנו נצא להפסקה קלה, נהיה בהמשך עם עוד אורחים ועוד סיפורים. מיד. חזרנו אל השידור כאן בכותל המערבי, נועם מארגן אותנו כאן, ומצטרפת אלינו מי? אוריה כהן. ממלא זיתים ליד, נכון? כן. שזה בעצם מי שמכיר ככה, מרחק אווירי מאוד קצר, רואים את הכל. פה למעלה. כן. רואים את כל האזור. כמה שנים את גרה במלא זיתים? מאז שנולדתי, 17 שנה. ואני, כי אני מכיר את עצמי, אז אני מדווח לא פעם על מה שקורה במלא זיתים, בקבוקי תבערה, אבנים, לחיות בתוך, לא מובלעת הייתי אומר, אבל בתוך אזור ש... אני לא אכניס אותך עכשיו לסיפורי המשטרה, מטפלת, לא מטפלת, אבל איך זה לחיות בכזה מקום, תוך הידיעה שאת כאן כחלק ששומר בין השאר על הכותל המערבי? חיים של גודל, לגמרי. אני לא מרגישה, אנחנו לא חווים את זה, מי שגר במעלה זיתים, אני לפחות. אני לא חווה את זה כלי לגדול במבלע של ערבים וזה.
ממש לא. דווקא הפוך, אנחנו חיים כאילו עם גודל. אני מרגישה, אני הולכת, אני יותר עם רוז דקוף בעיר. כאילו, ליד, לא יודעת, אני מרגישה שייכת לעם שלי יותר. זה להרגיש שייכות לגמרי. מדהים, הרב דרור, אתה, דיברנו קודם על לחבר להתפרק, לא צריך. כן. לא צריך, נכון. אתה רואה את הדור. נכון. זה ציונות 2020. ציונות 2020, ציונות תש"פ של נוער מקסים, שהוא פועל בכל הזירות פה בירושלים. אוריה, את מגיעה גם לתפילות בראש חודש פה, בוודאי. נכון? באופן קבוע. תספרי קצת בוודאי. מה קורה ברחבה. וואי, האמת שעם הזמן זה משתנה. זה לא משהו קבוע. האמת שאני נחשפתי לזה, אני לא מהבקיא מההתחלה, אבל אני ממש מעריכה מי שעובד ומי שכן, כאילו... אם אנחנו נחשפנו לזה, נראה לי שהייתי בכיתה ח' זה לפני 4-5 שנים. בהתחלה באמת הייתי באלה מהתופעה, כאילו, לא הכרתי כזה דבר. למה לבוא? מה התופעה? תספרי, מה קורה? נשים שמניחות תפילין, שזה דברים שלא הכרנו, לא כי אני מזלזלת במי שמקיים מצוות, לגמרי אני בעד, ושנשים יעבדו את השם ובשמחה, ושקיימו מצוות הכל. אבל... זה לא שייך לתורה, זה לא שייך למקור שלנו, אני מרגישה שכולנו כאילו משמרים את המסורת, רוצים, כאילו, זה לא בדיוק המסורת, וזה מסורת שלא שאני המצאתי ולא שהרב דרור, ולא ש... זה משנים התורה כמה זמן קיימת, כאילו, העולם... זה לא משהו מומצא, אנחנו מחוברים לזה, כאילו, כל כך הרבה שנים שאמרנו שיש לזה, נראה לי, זה משהו חמור שמצליחים, כאילו, לפי דעתי, להרוס איזה מסורת חזקה, אז בי זה נוגע אישית, נוגע בי, אני, חשוב לי כאילו לשמור על העם, על התורה שלנו, על מה ש... על האמת, על האמת לגמרי. בלי זה... אוריה, את קלבניקית, מגיעות פה בנות בועז מכל הארץ. כן, אני זה קל לי, יש בנות שיוצאות ב... ארבע לפנות בוקר. אני פוגש את כולם כאן כל ראש חודש, אני מגיע לכאן בבוקר מוקדם. יש בנות שמגיעות ממירון. אני רואה, מגיעים מכל הארץ, באמת, מכל הארץ. והתופעה הזאת היא מדהימה והיא מתחזקת. גם כן. צריך לומר, משנה לשבה... זה התחיל בעשרות, מתחזק. עלה למאות, עולה לאלפים, והבנות האלה, עם הנחישות שלהם, דיברנו על השרידות של העם הנצחי שלנו, הבנות האלה, עם העוצמה האדירה שלהם, הן מגיעות, עם הלב הרחב והענק שלהם, מגיע באמת... אני חושב שכל הצופים בבית וכל עם ישראל, חשוב לו להגיד לכם תודה על העדינות ועל ה... על היופי המיוחד של האהבה הזאת לכותל, יופי טהור כזה של בנות אידיאליסטיות, הן קמות 4 בבוקר, 5 בבוקר, לא בשביל משכורת, לא בשביל טיול, הן באות פה... יש שכר במקומות אחרים, צריך לזכור. יש שכר כבר כאן, השכר הרוחני, להיות שרשרת הדורות, להמשיך את הלפיד, את השליחות של בניין ירושלים. אוריה, אני רוצה להודות לך, תודה רבה, וכל הכבוד על מה שאת והחברות והמשפחות, וגם לי יש משפחה במעלה זיתים, אנחנו... כולם באותו מקום, בסופו של דבר, איך אמר הרב? ירושלים, הכל זה ירושלים. הכל ירושלים. הכל ירושלים. תודה רבה. נועם, בוא תחזור אלינו קצת כאן. תשמע, השם שלך גם מתחבר לי לירושלים. הכל מתחבר, אתה יודע, הכל ביחד. גם השם השני שלי זה בכלל, נועם אריאל, על שם... אריאל זה גם שמו של ירושלים. על שם אריה הקדוש, אבל בלי קשר, כמובן שהכל מתחבר לירושלים, ואתה רואה את הנוער הזה, וזה נותן לך תקווה. אתה יודע, אנחנו הרבה גם בשיח שלנו נותנים ביקורת ומאירים לפעמים באור את הבעיות ואת הקשיים ואת אנשים שמנסים לפגוע בנו, אבל כשאתה רואה את הנוער הזה, ואתמול גם אח שלי שהוא מחנך בישיבה חקלאית בעמק בית שאן, ילדים שקמים כל בוקר ב-5 בבוקר ועובדים את האדמה, יש נוער ציוני נפלא, חזק, משמעותי, שממשיך את הדרך, שממשיך את המסורת, ונצח ישראל לא ישקר, שרואים את האנשים האלה, את הנוער הזה הוא לא משקר, ואנחנו צריכים להיחס ולהיות מלאי תקווה שאלה הנוער שיובילו אותנו בעתיד. טוב, גם אני לא איזה מופלק בגיל, אבל... כשהיינו כאן, הרב דרור, כשהיינו כאן, אני שידרתי מכאן, אני זוכר את אחד השידורים לפני שנתיים, שלחנו מצלמה למטה ושידרנו מכאן, מאותו מקום, המרפסת הזאת כאן, מעל הכותל המערבי, והראיינו קבוצה של אופנוענים, ארלי דוידסון, כולם עם השיער ועם הקעקועים והכל, ערב יום כיפור, מה אתם עושים כאן? מה זאת אומרת? השאלה הייתה כאילו, מה השאלה? מה אנחנו עושים כאן? זה העם היהודי, זה המקום שלנו, אנחנו באים לכאן, הם באו עם כל האופנועים, הגיעו לכאן להתפלל.
בימי הסליחות, בעשרת ימי תשובה, הרחבה הזאת היא מלאה. ומגיעים פה באמת מכל הגוונים של החברה הישראלית. כי יש ניצוץ, יש נשמה, כמה שיערימו עליה הערימות של אפר, בסוף זה הלב הפועם. אם דיברנו לפני כן על הרפורמים בחשבון הנפש, את זה מה, זה מה שמנסים לחבות, את הזיקה הזאת. הם באים פה כביכול בשם השוויון, אבל אמר המנכ״ל של של החבר'ה הרפורמים שמגיעים לפה, הם אמרו, אם אנחנו פוגעים בלב... צריך לומר אבל את האמת, מדובר בקומץ, ממש קומץ. אתה יודע, אנחנו נותנים לזה נפח, זה שוליים שבו שוליים. שוליים שמנסים לקחת את המרכז. אבל הם מבינים שאם הם פוגעים בלב, אז הם מרסקים את הכל. אבל האמת, כמו שאמר נועם, המציאות יותר חזקה, נצח ישראל לא ישקר. זה אי אפשר, לשקר אין רגליים. בסוף, זה הטבע שלנו, המקום הזה הוא קדוש, ואנחנו צריכים לשמור עליו בקדושתו. אני גם נזכר שהרב עכשיו מדבר על... יש ערב אחד בשנה שעבדתי עם השר ארדן, והיינו אחראים באמת על הביטחון של ירושלים, וגם פעלנו המון על הנושא עליית יהודים להר הבית, ואני חושב שגם הצלחנו להעלות את זה במאות אחוזים, את מספר העולים להר הבית, אנחנו רואים פה את הגשר שמוביל להר הבית. הערב שזכור לי פה, בדיוק הרב סיפר על זה, ערב הסליחות, יש ערב אחד בעשרת ימי תשובה, לבוא לכותל, האם הייתי מגיע עם השר, עם המשטרה, כל הרבנים הראשיים פה ממש למטה, הרחבה, אתה יודע, אתה לא יכול להכניס סיכה. אני, שאתה אומר את זה עכשיו, אני מצטמרר, ואני בלב מלא תפילה, שגם השנה זה יהיה. למרות המגבלות, יש עוד טיפה זמן עד הדבר הזה, ואני מאוד מאוד מקווה שנצליח להתגבר על זה, כדי שהאירועים האלה, האירועים המאוד משמעותיים האלה, הסרט עם התשובה פה בכותל, זה באמת אירוע מרתית, הסליחות, כולם אומרים אותם ביחד, בטח שידור גם בערוץ 20. אני מקווה מאוד שגם השנה נוכל בהיבטים האלה של קורונה לעשות אירוע משמעותי ושיבוא לפעמוני בית ישראל, ואני לא מאמין שזה ישבור את האנשים, ואתה רואה גם אנשים הערב מגיעים, ואנשים ימשיכו להגיע גם בתשעה באב, אני מאמין שנראה פה לא מעט אנשים, ואני מקווה שהקדוש ברוך הוא ועם ישראל יחד אנחנו ככה נאבק במגפה ונוריד אותה לאט לאט עד שבאמת ננצח. הרב דיבר מוקדם יותר על הנושא של כמות האנשים שמגיעים לכאן וירושלים שמושכת 13 מיליון, אם אני לא טועה במספרים, בשנה. לא שנת קורונה, אבל 13 מיליון בשנה. לא יאמן. לא יאמן, ובוא נזכור עוד דבר. לא הכי קל להגיע עם כל הצפיפות והלחץ, וכולם מגיעים מכל חור, יוצאים מלפה מלמעלה ומלמטה, ומגיעים לכאן נחלים של בני אדם. אתה יודע, השמאל הקיצוני תמיד היה אומר, מה עדיף, אבנים או בני אדם? על מה אתם נאבקים? על אדמה או על, או על חיים? אבל זה החיים. האבנים האלה הם לבבות. האבנים האלה הם מקור של חיים. יש פה לא רק עבר, לא רק הווה, יש פה בעיקר עתיד ענק, שכמו שאמרתי, זה בעצם ה-DNA הערכי שלנו. וזה לא רק ה-DNA הערכי, זה ה-DNA הלאומי. מה שהתחדש ב... 100 שנה האחרונות, זה שאנחנו כבר לא יחידים בגלות. אנחנו עם שחוזר הביתה, עם אחד, והכותל, ירושלים, היא בעצם מחזירה את הגוף הלאומי שלנו. והמאבק היום מול העולם הוא סביב התודעה הלאומית. אנחנו עם, עם ישראל, עם ישראל שחי, שיחיה, שיש לו עוד הרבה מה לבנות, ואנחנו נבנה בעזרת השם. כן, אני, יש את המשפט המפורסם, יש אנשים עם לב של אבן, ויש אבנים עם לב אדם, שזה נאמר פה על, על הכותל המערבי, ואני באמת חושב ש, שבתוך כל הבלגן הזה שאנחנו נמצאים בו, ובתוך כל הקטסטרופה, לא רק הלאומית, אגב, העולמית, שאני מגיע לפה לכותל, ואני רואה את האבנים האלה, ואני מסתכל עוד למעלה, להר המוריה, לבית המקדש, שבעזרת השם ייבנה ויקונן, זה נותן לך מצפן ונותן לך איזשהו איפוס. לפעמים אדם נעמד מול הים, והוא אומר, בוא'נה, אני קטן, תראה את הים, איזה גודל של דבר. ופה אתה, זה לא עניין של גודל, עניין של עומק. אתה, יש לך פרספקטיבה של אלפי שנים. אתה אומר, הרומאים היו פה, והיוונים, והבבלים, והעם ישראל, אחרי כל הדבר הזה... ירושלים נכבשה 40 פעם. נחרשה. ואנחנו כאן. אנחנו כאן ואנחנו חיים. יש את הסיפור המפורסם על נפוליאון, שהוא מסתובב בתשעה באב, והוא שומע בכי מבתי הכנסת בצרפת, והוא רואה יהודים יושבים על הרצפה ובוכים, שאותם, מה קרה? מה קרה? אנחנו בוכים.
היה לנו בית מקדש, אבל זה חרב לפני מאות שנים. אבל הוא אמר, עם שבוכה ככה, זה על, על, ה, על, ה, על המקדש שלו, הוא גם יבנה אותו, כי זה לא דבר דומם. אנחנו לא מתעסקים פה בדבר דומם, אנחנו מתעסקים פה בדבר חי. ואני אומר, יש פה עוד נקודה סביב הקורונה. אנחנו נלחמים, תראו, נגיף קטן, אנחנו כולנו נלחמים על החיים. אבל עכשיו, בכותל, אנחנו צריכים גם לחשוב על המהות של החיים, על הנגיפים שמנסים לטשטש אותנו ולנתק אותנו מהזהות הלאומית שלנו. זה לא פחות מסוכן. אתה יכול לחיות, אבל כמו שאמרת, מה עם המצפן? מה עם האיפוס? מה עם העומק? והמלחמה היא לא רק סביב הנגיף הפיזי, אלא יש כאן מלחמת תרבות על הזהות היהודית שלנו, על הלאומיות שלנו, על העצמאות שלנו, לחיות את הערכים שלנו פה בארץ שלנו. העם היהודי שב לחיות בארץ ישראל את הערכים שלו. אני דווקא מחבר בין זה, בין הדברים, בין המלחמה בקורונה שבאמת פוגשת את כולם, לייחודיות של עם ישראל. כי כראינו שעת צרה לישראל, אמר מקודם הרב, ראינו בגל הראשון את, את ההתאחדות של העם ואת היכולת שלו. אגב, המון מעשי חסד, אני זוכר שהזכרנו בזה, אנשים שהביאו אוכל למבודדים, וראינו את הבחור מאיחוד הצלה, את מנכ״ל איחוד הצלה. המון המון מעשי חסד וגילויי חסד התגלו בעם, והכוחות של העם האלה מתפרצים בשעת משבר. אנחנו מדברים על מלחמת יום כיפור או מלחמת ששת הימים שחזרנו הביתה, אבל גם פה היכולת שלנו להתלכד והיכולת שלנו לבוא ולהגיד, אני עכשיו, גם אם לא נעים ללכת המסכה וגם אם לא נעים לשמור על חוק חברתי וסבא וסבתא, כל הדברים האלה, היכולת והמשמעת של העם הזה וההתלכדות שלו היא קריטית במאבק הזה. זאת אומרת, זה לא רק, היה היום הרבה שיח סביב, אומרים, הממשלה אשמה. חבר'ה, יש גם אחריות ציבורית, אי אפשר להתעלם מזה. נכון, יש אחריות של הממשלה, של המהלכים המדיניים, הפרקטיים שנעשים ברמת הכלכלה, אבל יש אחריות לכל אחד ואחד בציבור, ואי אפשר להתנער מהאחריות הזאת. ופה אני מתחבר לנקודה של עם ישראל. עם ישראל הוא עם חזק, עם ישראל הוא עם ששואב את הכוח שלו מהנקודות עומק הכי הכי גדולות ואשר בחר בנו מכל העמים, וזה היכולת שלנו גם לנצח. אני מתחבר בצורה מאוד זה, גם לנגיף. אני רוצה רגע לפני הפסקה קצת לדבר על משהו שהוא שונה לגמרי, שבזמן כשאתם מדברים, שמחתי שמה שטוב קודם כל בכותל, אתם יכולים להיות גם מנחים וגם מרוענים. הכל כאן זורם במקום המדהים הזה, שאין שני לו, אין אפשר בכלל להגדיר. אבל יש דבר אחד, למשל היום שידרנו מהכנסת, אמרנו היום בעקבות מה שקרה, אם היו בחירות, הליכוד היה מאבד מנדטים. אם היו זה, היה זה, ואם היו, יש דבר אחד שלא אם ולא מה ולא כלום, כמות האנשים תגיע לכאן, לא משנה מה יהיה, הכמות הזאת רק גודלת. לא משנה מה יקרה במדינה, מה יקרה בעולם, אתה רואה כאן את תמונת העם היהודי. Okay. פה זה האמת. פה זה האמת. פה זה הנצח. ופה המנדטים רק עולים. רק עולים. מנדטים רק עולים, ואנחנו להפסקה קצרה, ומיד מיד חוזרים עם עוד דברים מאלפים. מיד. חזרנו כאן, הכותל המערבי, ערב י' זיין בתמוז. אנחנו שומרים על הכותל יחד עם כל עם ישראל. אנחנו כאן מדברים, אחר כך אנחנו גם ניגש לאבני הכותל, ניגש לרחבה, אבל יש כאן כאלה שעושים את זה כל הזמן, כל השנה, כל השנה, כל השנה. התנועה הזאת לא נעצרת, שום דבר לא עוצר את הכותל המערבי. הרצל בן ארי שמצטרף אלינו, מנכ"ל החברה לשיקום פיתוח הרובע היהודי בעיר העתיקה לשעבר, ראש מועצת קרני שומרון, גם שם הייתה לי משפחה. פתאום אני מגלה שיש, פתאום אמרו לי שיש לי משפחה קטנה, אני מגלה כל שנייה במקום, במקום אחר. עם ישראל זה משפחה אחת גדולה. משפחה אחת גדולה, וגימי קטן למי שלא יודע, אביו של חנן בן ארי, גם כן מהזמרים המצוינים בישראל. יש אותו קול אגב? לא, אם היה לי את הקול שלו, הייתי היום משהו אחר. טוב, אני לא אתווכח מי עושה משהו יותר. אבל הוא מופיע איתו לפעמים. לפעמים יש שיר שהוא מופיע איתו, זה כבר ראינו. טוב, אנחנו ערב י' זיין בתמוז כאן, המשמעויות כאן, מרחק של 2,000 שנה מאז שנפלו החומות, בכלל כל היחד עם העיסוקים שאתה עוסק בהם, ההרגשה הכללית קודם כל, במצב הנוכחי שלנו היום במדינת ישראל. אני חושב, אני רוצה לפתוח מסיפור מאוד מעניין. ב-48 הרוב היה במצור. ולא הייתה ברירה, ותמנו את חללי הרובע ליד כיכר בתי מחסה.
ומ-48 ועד 67 למשפחות לא היה מקום שיכלו ציון לבוא לבכות על קבריהם. ואז מדינת ישראל קימה ציון בהר הרצל, ועל הציון כתבה, וריתם וסס לבכם ועצמותיכם קדש תפרח לה. מעניין. פסוק מתוך ישעיה הנביא. שהבחרו אמרו, העצמות שלכם אולי נמצאות כרגע ברובע היהודי, בתוך בירושלים שבין החומות, אין למשפחות גישה היום להגיע, אבל זה השם, עוד יהיה, נוכל לחזור והכל. לאחר 67, במדינת ישראל, והוציאו את כל החללים, והקימו קבר אחים בהר הזיתים בירושלים. אבל הסיפור לא נגמר פה. בשנות ה-70 חפרו את הכותל וירדו למטה, ופה אנחנו רואים בדרום הכותל המערבי, יש שם קשת, נקרא קשת וילסון. מתחת לקשת וילסון מצאו חרוט על אבני הכותל את הפסוק, מי שהיה, וריתם וסס לבכם ועצמותיכם קדשת תפרחנה. מעניין, תראו מה זה, מרחק של כמעט 2,000 שנה, יהודי פה בשנת 1950 בוחר את הפסוק הזה מכל אלפי הפסוקים שיש בתנך, בוחר את הפסוק הזה. ויהודי לפני כמעט 2,000 שנה, ערב היציאה לגלות, יוצאים, ואתם צריכים להבין, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, זה בשביל לסבר את האוזן מה זה, חוץ מהשואה של חרב בית המקדש, שזה משהו מבחינה דתית לאומית, גם מבחינה ארס והשמדת עם. זה כמו שהיה בשואה לפני 70 שנה, כך היה לפני 2,000 שנה. ובא בן אדם, אומר, למרות כל הג'נוסייד, למרות החורבן של בית המקדש, למרות היציאה לגלות, אנחנו מאמינים בני מאמינים. פולקח את הפסוק מישעיה הנביא, אומר, וריתם וסס לבכם, ועצמותיכם קדש תפרחנה, עוד חזרה נחזור לכאן. והנה התגשם החלום, התגשמה הנבואה. ומעניין שמרחק שכמעט 2,000 שנה, בחרו את אותו הפסוק, וזה הסימן שלנו של הגאולה הענקית, בעזרת השם. אנחנו נמצאים בתקופה של גאולה, אנחנו נמצאים ערב 17 בתמוז, אבל בעזרת השם, הגאולה קרובה, קרובה, קרובה. אני לא יודע של מי הניגון יותר טוב, של הבן או של האב, אבל שניהם מנגנים. מדהים, מדהים, מדהים. יש אתרים רבים שהחברה מפעילה כאן ברובע, איכן זה עומד, מה יש לנו היום? ברובע היהודי, אני רוצה מילה אחת להגיד, החלום שלי כאן ברובע, להפוך את הרובע מפרוסדור, היום מיליונים עוברים דרך הרובע היהודי להגיע לכותל. זה חשוב וזה מקום, שריד בית מקדשנו. אבל החלום שלי להפוך את הרובע מפרוסדור לטרקלין, למקום שאנשים יעצרו ויגעו שם בדברים. יש שם היסטוריה של עם ישראל בתקופת בית ראשון, את החומה הרחבה. יש לנו מתקופת בית שני את הבית השרוף, יש לנו מתקופת בית שני את הרובע ההרודיאני. אלה אתרים שמי שלא נכנס לשם, הוא פשוט לא מבין מה זה ירושלים. כל ההיסטוריה שלהם. כל ההיסטוריה שלהם, ואפשר לראות את זה חי, כי אנחנו כולנו, איך אנחנו זוכרים את ירושלים? אני לפחות, אני זוכר את זה, אני לוקח לעצמי את מגילת איכה, שדרכי השומות, ואני הזה, וכל הסיפור, כל הכבד, כל האסון הנורא שקרה פה. אבל בתקופת בית שני זה עם ישראל תפארתו, מי שלא ראה את חורבן, מי שלא ראה בית, בית המקדש, לא ראה בית יפה מימיו. התקופת אורדוס, תקופת החשמונאים, זה היה תקופה יפהפייה. ברובע ההרודיאני, יש שם בתים בגודל של 600-800 מטר בית. היום וילה ממוצעת, 250-300 מטר, שם 800 מטר, בתים ענקיים, עם מרתפים, עם קומות, עם מקוואות, עם פסיפסים, דברים שאפשר לראות את זה עין בעין. כולנו עוברים ליד, בכלל לא שמים לב, ממשיכים הלאה. ולא יודעים. ולא יודעים על הדבר הזה. וזה דבר שהוא חבל. הבית השרוף, שאלתי את פרופסור אילל גבע, שהוא היה היום בכיר החוקרים והחופרים שחי, חפר את העיר, את הרובע היהודי. שאלתי אותו, מה הייתה החוויה הכי מיוחדת שלך? מה הייתה החוויה כשחפרתם, שהרגשתם משהו מיוחד? כששאלתי אותו, ראיתי שהוא ככה, כולו ככה, נרגש כזה נרעד. הוא אומר לי, אתה שואל אותי ושערותיי סומרות. שאלתי אותו, למה? הוא אומר לי, תקשיב, אנחנו חפרנו את, מצאנו את הקרדו, זו הייתה התרגשות. חפר, מצאנו את החומה הרחבה, שאת חומה הרחבה שייכת לתקופת בית ראשון, והבנו שאנחנו מכריעים פה את המחלוקת האקדמית הכי גדולה שנמצאת, האם ירושלים של בית ראשון הייתה רק פה למטה, בעיר התחתונה, או שגם עלתה לעיר העליונה.
והחפירה של החשיפה של החומה הרחבה הכריעה את המחלוקת. הוא אומר, אבל חפרנו את הרובע ההרודיאני. אבל כשחפרנו את הבית השרוף, כולנו השתתקנו. כי הרגשנו שאנחנו נוגעים באפר. נגענו בחורבן. כידוע, בית המקדש חרב בטד באב. אבל העיר העליונה חרבה בטד באלול. לקח להם עוד חודש שלם על מנת לכבוש ולעלות למעלה אל העיר העליונה ולכבוש אותה ולשרוף אותה. אז אני אומר, החלום שלי זה לקחת את הדברים המדהימים האלה של המשרה, ההיסטוריה, יש לנו תקופה של בית ראשון, תקופה של בית שני, ועכשיו יש לנו גם תקופה של בית שלישי. ב-300 שנים האחרונות, שיהודים חוזרים חזרה במונים, חוזרים לתוך העיר העתיקה. בוא נאבד כנסת החורפה, בוא נאבד כנסת תפירת ישראל. גרים בתוך השכונות וחיים פה והכל. ואנחנו עוברים ליד, כאילו זה כלום. הרי הקדוש גר כאן. הרשש, רבי שלום שרעבי גר כאן. אנשים גדולי עולם גרו פה. ואנחנו עוברים כאילו ככה, ולא... באמת אנחנו רואים את הפיתוח שקורה בכלל, אנחנו רואים גם פה את... בונים פה גם עכשיו ממש בימים אלה, ויש בכנסת החורבה שמה שנקרא ממש התפתח וקם לו, קם מאפר ממש, ויש בכנסת תפארת ישראל, אם קצת אפשר לתת לצופים מה קורה עם זה, אם יש פרויקטים אחרים מעניינים שמתקדמים בימים אלו ברוב ה... 48 שירדנים... א', קראו שלושה ניסים ב-48, שמי שכבש את הרובע הזה היה הליגיון הירדני ולא הספסוף הערבי, שאילו היו, אילו הספסוף הערבי היה כובש את הרובע היהודי, מה שהיה קורה זה שלא היה נשאר חלילה וחס, שריד ופליט מאויביהם של ישראל. ככה. זה דבר אחד. דבר שני, שהם החריבו את הרובע. ודבר שלישי, שלא הכליסו אותו. מה הנס שלא שהחריבו? בגלל שהחריבו בית שהוא הרוס, אפשר לחפור ולגלות את המטמונים של ההיסטוריה של עם ישראל. כאשר בא אונסקו ואומר, אין קשר בין עם ישראל לבין ירושלים, באה חומה הרחבה, מתקופת חזקיה המלך. הוא אומרת, מה? האבנים, קיר מאבן תזעק. הוא אומרת, אני פה 2,700 שנה. בנה אותי חזקיה המלך, ואתם אומרים שאין קשר בין ירושלים לבין עם ישראל. על המשקל הזה, אני התחלתי, שאלת לגבי בית כנסת תפארת ישראל, שבנו את זה פה יהודים שלא היה להם מה לאכול, חיו מכספי חלוקה, אבל בנו בית כנסת לתפארת, שנקרא תפארת גבוה, ישראל. מעל גבוה, מעל כל גגות העיר העתיקה, מעל המסגדים, מעל כולם בגובה שלהם. ובא הליגיון הירדני והחריב את זה, על מנת ליהודים לא היה להחזור. ועכשיו אנחנו בונים את זה, ברוך השם, ואני רוצה לבשר פה בשורה שאני מאמין, שבעזרת השם, כעת חיה, בעוד 3 שנים, אנחנו נחנוך את בית הכנסת. יש לנו עוד בעיה קצת תקציבית, שאנחנו צריכים לגייס תרומות. תרשמו אותי כבר עכשיו עורך. עורך? כן, כן. יהיה ביקוש, אני רוצה מעכשיו לרשם. בועז, גם אנחנו, אם אפשר ב... אני מניח שלא תהיו יחידים, אבל נראה שאנחנו צריכים לעשות בשידור חי בכמה מקומות. אתה יודע מה הפסוק שמסיימים את מגילת איכה? אחרי כל השבר, מגילת איכה בנויה א' ב', עברנו על כל האיסורים, על כל א' ב' בתורה, נראה שהכל נחרב. אנחנו מסיימים עם פסוק אחד, השיבנו, השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. כשהרצל מדבר, פשוט סמרמורת אנחנו חוזרים. השיבנו, השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. אנחנו חוזרים ללבוש את בגדי המלכות שלנו. בירושלים, חוזרת ללבוש את בגדי המלכות שלה. אנחנו רואים בלכה דודי, לבשי בגדי תפארתך. מי הבגדים של ירושלים? עמי, העם. הבגדים הכי יפים זה היהודים שמסתובבים פה בירושלים, והרצל, יש עוד הרבה מה לבנות, שתרחיבו, תעשו בעוצמה. כן, יש בעצמה. אני רוצה לספר לכם על פרויקט שהוא מאוד מאוד חשוב ועוד מאוד משמעותי. ואני שמתי אותו, יש לנו... מעלה מעשרה פרויקטים בסדר גודל של 250 מיליון שקל שאנחנו עכשיו עובדים עליהם. אבל השפיץ מבחינתי זה בניית המעלית לכותל. היום מי שרוצה לרדת מהרוב היהודי, לרדת לכותל, הוא צריך לרדת 140 מדרגות. לעלות 140 מדרגות. עכשיו תראו לעצמכם, אמא עם עגלה, בהיריון, לאדם בוגרים, אנשים שמוגבלים בידיים ברגליים, מה עושים איתם? ולכן מה שאנחנו עשינו, אנחנו כעת עובדים על הפרויקט הזה, אנחנו משקיעים בזה את הנשמה,
ואם אתם רואים בדרך שאתם מורדים שיש כבר כל מיני כאלה מחסומים ושאנחנו מסיטים את המדרגות וכן הלאה, בעזרת השם, אם לא יהיו תקלות גדולות, ואני מקווה שמדינת ישראל שבאמת לפני 3 שנים החליטה על תקציב של 30 מיליון שקל, אבל הפרויקט עולה למעלה מ-50 מיליון שקל, והתורמים שיכלו לטראמפ בזמנו, היום כל הקורונה כולם חוששים ודואגים, והרבה יותר קשה, היינו שמחים שירתמו יותר, ושבאמת שנוכל... תפעילו אותנו בעניין הזה, אנחנו נעזור. אני רוצה להפעיל אותך דבר, אני רוצה להזמין אותך עם הצוות שלך, לבוא לעשות סיורים באתרים שלנו, ודרככם להעביר את המסר, כי אני החלום, המשימה שלי, מעבר לבניית כל הדברים האלה, שאת החוויה שאני חוויתי בתור ילד, שאבא שלי העביר לי את החלום שלו, שהוא אמר לי, אתה רואה, שם היה בית המקדש, זה מאר ציון, שם היה בית המקדש, שם הכותל המערבי, 2000 שנה חלמנו להגיע לפה, ועכשיו אנחנו פה ולא יכולים להיכנס, זה לפני 67. היום אנחנו פה יכולים להיכנס. אני רוצה את החוויה הזאת להעביר לנינים שלי, שיעבירו לנינים שלהם. וזה לא רק הנינים שלי, הנינים שלי כמשל, כל הנינים שלנו שיעבירו הלאה. כי אנחנו חוליה אחת בשרשרת הדורות של עם ישראל. וגם אנחנו כאן בערוץ 20, אני חייב לומר, עברנו לא מזמן לירושלים. ברוכים הבאים לירושלים. וחלק מהדבר הזה, זה, כשדיברנו על זה בתוך הערוץ, זה לשדר מירושלים בירתנו. זו אמירה. זה מה שאתם עושים. זו הרגשה. יש בזה באמת, אני כל פעם, כל יום, אני בא כל יום מהקריות, ואני עולה בדרך, עלייה לירושלים, אי אפשר להסביר את זה, זה לא נמאס. זה לא נמאס, הדבר הזה שמפעם בתוכך, ואני רוצה לסיים איתך הרצל במשפט אחד. הייתי בסיור בשומרון, והייתי בסיור בחברון, ואנחנו כל הזמן מסיירים ורואים את הדברים, וכל פעם, כל מקום שאתה מגיע, אתה פותח תנ"ך, אתה קורא, הנה אתה, פה אתה, זה לא מאתמול, זה לא מספרים 48, כאילו זה לוטו כזה, כל יום זורקים מספרים. זה 3,300 שנה, אפשר ללכת אחורה ולראות את הדברים האלה. וכאן בירושלים, כפי שסיפרת ממש לפני דקות, אני חושב בתיאור מדהים, מדהים, הכל כאן נמצא לידינו, ממש הכל לידינו, ההיסטוריה לידינו, אנחנו עומדים על היסטוריה, ואולי במשפט אחד, זה החזון ל10 שנים, מה? עוד יש איזה עוד משהו שאנחנו לא יודעים עליו? בעזרת השם... כי אני יודע שאתה עם לא מעט תוכניות, אני עשיתי שיעורי בית קצת. נכון, יש לנו תוכניות גדולות ורחבות. בסוף החלום שלי, שכל בן אדם שמגיע לירושלים, יראה את החלום, את הכיסופים של רבי יהודה הלוי. מה אומר רבי יהודה? הוא אומר ככה, קריה יפהפייה, קריה למלך רב, לך נחשפה נפשי מפאתי מערב. רבי יהודה הלוי, בן המאה ה-11, גר בטולדו שבספרד. והוא חולם על ירושלים. הוא אומר, קריה, מאיפה יודע? האמא של האמא של האמא שלו לא הייתה בירושלים. 1,100 שנים גלו מירושלים. ומה אתה כוסף? מאיפה? אבל הוא ענק את זה משדי אמו, שענקה את זה מהגולים, מאלה שהיו פה, שחיו פה, שהם הניקו אותנו. הכיסופים האלה גם כן עברו אלינו. ואנחנו רוצים להעביר את זה לילדים. ואני, החלום שלי, שכל מי שיגיע לפה, יראה את ירושלים ויגיד, וואו, עכשיו הבנתי למה התכוון רבי יהודה הלוי. אז אני אומר, אבל כן. לא רק מעלית אחת, תתכונן מעליות לעולי הרגלים. צריך פה לחשוב בגדול, הרצל, יש פה מיליונים, מחכים לאחינו בארצות הברית. דרך אגב, אנחנו קוראים עכשיו בקורונה לכל האחים שלנו בארצות הברית, באירופה. זה הזמן לחזור הביתה. המקום הכי בטוח, המקום הכי בריא, המקום עם האוויר הכי טוב, הכי טבעי. המקום טבעי. תחזרו, הרצל יבנה לכם מעליות. לחזור הביתה. שידור מהיר לכולם, לבוא לפה. אנחנו נבוא גם ברגל. בוא נגיד שבארצות הברית, במקומות כאלה, הם חיים חלט. חיים לא טבעיים. זה הסיפור, זה הסיפור כאן, כן, נועם? משהו אחד לגבי הרצל, אני בטוח, דיבר הרב על מעליות למיליונים, אני בטוח, כמה שנים אתה פה ב... 4 שנים. 4 שנים. אני בטוח שאפילו ב4 שנים האלה אתה רואה את העלייה במספר המבקרים, במספר היהודים שמגיעים לפה. דיברנו מקודם על ימי הסליחות, מה שקורה פה בימי הסליחות. אם הרב, אם הרצל יכול קצת לתאר איפה גרף העלייה? אנחנו יודעים פשוט, שיש גרף עלייה. פשוט לא יאומן. הגרף הנה. הוא ענק. רק לפי הלמ"ס, ב-2018 הגיעו, עברו פה ברוב היהודי 3 מיליון מבקרים, תיירים מחוץ לארץ, הגיעו רק ב-2018. וזה דבר, אין אך ורע בכל מדינה ישראל מקום שעברו כל כך הרבה תיירים כמו שעברו כאן ברוב היהודי שהגיעו לכאן. לכותל המערבי, למעלה מ-11 מיליון מבקרים.
זה כמויות אדירות עצומות שאנחנו מצפים שיגדלו יותר ויותר ויותר, שבסוף אנחנו כולנו ותחזן עינינו שאוכל לציון, אנחנו עושים את עינינו תמיד לציון, לבוא לפה, לראות פה, לחיות פה. אנחנו כשגרנו בקרני שומרון, אז הייתי קצת גבי בבית הכנסת, אז הייתי מברך ברגלים, הייתי אומר שתזכה לעלות לרגל ברגל. זאת אומרת, המשמעות היא לא שבגלל שלא לך אוטו או משהו כזה, אלא בגלל שכל שאנחנו בבריאות נעלה. שלא צריך שמישהו ייקח אותנו, וזה, אלא אנחנו נלך בעזרת השם. בלי מעלה, את אימא עלי, שנזכה לראות את בית המקדש בתפארתו בעזרת השם. הרצל בן ארי, פשוט תענוג, אני חייב לומר, מכל אות. אבל אנחנו מזמינים אתכם לסיור אצלנו. אנחנו מזמינים את עצמנו. בכבוד. אנחנו מזמינים את עצמנו, אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד נשוב. חזרנו, צופים יקרים, אנחנו כאן בכותל המערבי. הרב דרור רצה שנעמוד בהתחלה, עמדנו, עכשיו אנחנו יושבים בשערייך ירושלים. אפשר קצת. כן, נמצאים קצת. בהמשך יהיה איתנו גם דוקטור אסף מיליס, דוקטור לתולדות עם ישראל. יש כל כך הרבה. באמת, הרצל כאן דיבר על ההיסטוריה הזאת. ואין מקום בארץ שאתה לא דורך בו, ואתה, אתה יודע, לפעמים אומרים לנו, מה אמונה? אתם מדברים דורות, דורות, אמונה, אמונה. אבל אותם אלה שאתה מדבר איתם אמונה, אתה גם מראה להם הוכחות, הם גם לא מספיק להם. אז אנחנו לא, זה לא מעניין מה אומרים. זה מעניין מה קיבלנו ועל מה אנחנו צריכים לשמור. זה מעניין מה אנחנו חיים. ארץ ישראל נקראת ארץ החיים. יש סיפור על אמא של הרב קוק, שכשהיא עלתה לארץ ישראל, והייתה איזושהי צליינית שגם הייתה איתה בספינה. התחילו לדבר, התיידדו. ואז הצליינית שואלת את האמא של הרב קוק, תגידי לי, למה את עולה לארץ ישראל? מה יש לך לחפש שם? והיא כמו יהודיה טובה, ענתה בשאלה, ומה לך יש לחפש שם? אז היא אמרה לה, מה השאלה? שם האלוהים שלי קבור. אז אמא של הרב קוק אמרה, שם האלוקים שלנו חי. פה זו ארץ החיים, הכל זורם פה. לא צריך הוכחות על החיים. כן, נועם, דיברתי לא מזמן באולפן, שאלתי ככה, התקלתי את הפאנליסטים שלי באמצע השידור, תגידו מה, איפה הייתם לאחרונה, איפה סיירתם? בעולם, טיילתם, יוון, תאילנד, כל הקשקשת מסביב, שגם אני בעוונותיי לוקח חלק בעניין הזה, ושאלתי אותם, מה סיירתם בארץ ישראל האחרונה? מה... אחת ענתה ככה, בסדר פחות או יותר, שניים אחרים, אופה, לא... אין לאנשים מושג מה קורה כאן. קודם כל טוב שיש את התוכנית שאתה גורם לנו לסייר פה ולהגיע פה לכותל, וזה באמת זכות. ודיברנו על זה מקודם, שהממשלה ומוסדות המדינה צריכים להמשיך, אני חושב שיש תהליך, בין אם זה משרד החינוך והילדים, בין אם זה הצבא וההשבעה של הצבא, בין אם זה מה שעשינו עם השגרירים וביקורי האח"מים פה במדינת ישראל, יש מגמה וצריכה להמשיך המגמה להביא את כל האנשים שאפשר פה לכותל המערבי ולסיור. הרגע היה פה הרצל עם הרוב היהודי, שזה דבר מופלא, ובכלל ברוב היהודי, בכלל להביא אותם לזה, שיעור בהיסטוריה. אנחנו לא, יש מקצוע היסטוריה, זה מקצוע חובה, מבית ספר היסודי דרך התיכון, יש בגרות בהיסטוריה. אני חושב שחלק מהבגרות בהיסטוריה יכולה להיות בסיור, או חלק מהלימודים, לימודי הליבה כחובה, פה להיות סיור מתחיל ברוב היהודי, עד נמשך דרך המעלית שבו תבוא, עד פעתי הר הבית, עד הכותל המערבי. המערכת שלנו, מערכת החינוך, ושר החינוך שלנו גם יואב גלנט, שהוא בן אדם שמאוד מחובר למורשת שלנו, צריך לעמוד על זה ולהמשיך לדחוף לזה שכל ילד יהודי שחי במדינת ישראל, לפחות בגיל היסודי, לא מדבר על אחרי זה, גיל היסודי, יהיה פה בכותל. כן, דיברנו על הדברים האלה, אנחנו חוזרים תמיד לחינוך, חינוך, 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 אבל ראינו כאן את הדור הצעיר קודם. כן. אבל זה צריך להיות נחלת כל הילדים במדינת ישראל. החינוך הכללי, החמד, הציבור החרדי, כולם חייבים לעבור דרך ירושלים. ירושלים מורכבת משתי שמות, יראה ושלם. פה אתה עולה קומה, להתבונן על עצמך, על החיים, על המדינה שלך בראייה שלמה. והחינוך הזה הוא חינוך יסוד שחייב להיות מונחל לכל ילד. כל ילד במדינת ישראל חייב להתחבר למבט של ירושלים, שהוא המבט על עצמו והמבט על העתיד ועל כל סל הערכים העצום שעובר אלינו מדור לדור דרך ירושלים.
דוקטור אסף מלס מצטרף אלינו כאן לירושלים, תענוג לשדר מכאן. דוקטור לתולדות עם ישראל, גם הנושא של ההדרכה בעיר דוד. קודם כל קצת תתן לנו איזה בריף קצר על העשייה כאן, מה אתם עושים כאן. אז שלום, אני רכז ההדרכה בעיר דוד. מה שאנחנו מתעסקים זה להביא לפה באמת הרבה מאוד קבוצות. לסייר גם בעיר דוד, לסייר בכלל בכל ירושלים, אבל בעיקר בירושלים הקדומה, מקומות שפחות אנשים מטיילים, הם פחות נמצאים בהם, ואנחנו מביאים את האנשים לכאן, מסיירים בעיר דוד. עיר דוד כמובן מקום שבו התחילה ירושלים, זאת אומרת, ירושלים לא התחילה כאן, בעיר העתיקה, אלא התחילה למטה בעיר דוד, ואנחנו מביאים את האנשים לשם, מחברים אותם גם להיסטוריה, החל מדוד המלך, החל מכל הסיפורים של שלמה והמלכים שהיו שם, וממש בשנים האחרונות גם סיפורים של ימי בית שני נמצאים בעיר דוד. כשאני התחלתי להדריך בעיר דוד, אז היינו מדריכים רק על ימי בית ראשון, כי זה מההתחלה, עיר דוד, כמו השם שלה. אבל בשנים האחרונות, עם החפירות הארכיאולוגיות הגדולות שנעשות שם, מתגלים ממצאים מדהימים ומיוחדים שקשורים לימי בית שני. ימי בית שני לפאר של ירושלים מצד אחד, וגם לחורבן, ערב י"ז בתמוז, אנחנו ממש קשורים לעניין הזה. הדברים האלה מתקיימים. ואנחנו מביאים את האנשים, שדיברתם פה קודם, לחבר את האנשים, להביא קבוצות, אז מביאים תלמידים, מביאים חיילים, מביאים מבוגרים, גמלאים, גם מכל העולם מגיעים. עכשיו קורונה, לא מגיעים גם מכל העולם, אבל באמת תקופות שמגיעים כמיליון מבקרים באתרים שלנו. באמת כמות מאוד גדולה של אנשים, מביאים אותם, מסתיירים, ויש מה לראות, וזה לא נגמר. כל הזמן יש דברים חדשים, מגלים דברים חדשים, עושים דברים חדשים. אני מבין שכמו שיש גידול חיובי ומעניין, אני קורא לזה הגירה חיובית ככה לכותל, כל שנה אני מניח שגם אצלכם בסיורים, כל שנה, אני לא מדבר על תקופת הקורונה, אבל כל שנה יש עלייה ועלייה ועלייה בכמות המבקרים. נכון, לגמרי. כל שנה יש עלייה, זאת אומרת, זה עולה בעשרות, אם לא מאות אלפים כל שנה. הגענו למצב שכבר יש מקומות שאי אפשר לטייל בהם, מראש שזה צפוף. אבל כל הזמן מוצאים דברים חדשים, מפתחים דברים חדשים. הפיתוח האחרון שעוד לא פתוח לקו, אבל כאילו כבר קיים, זה דרך עולי הרגל. דרך עולי הרגל, זאת אומרת, דמיינו את ירושלים שלפני 2,000 שנה. אנחנו מדברים על חורבן, אבל צריך לדעת שגם היה פה פאר אדיר ומאות אלפי עולי רגלים שמגיעים לכאן. וכשהם מגיעים לכאן הם צריכים דרכים, הם צריכים תשתית, הם צריכים מקומות ללכת בהם. ובשנים האחרונות חושפים את הרחוב מלפני כ-2,000 שנה, רחוב עולי הרגל. לאחרונה שם, היום ממש קראתי משפט יפה על הרחוב הזה. זה לא עיר שיש ברחוב, אלא רחוב שיש בו עיר. מה זה המשפט המפתיע הזה? זה רחוב כל כך גדול, יש מקומות שהוא 8 מטרים, יש מקומות שהוא גם עשרות מטרים רוחב. לא מדבר על האורך. האורך שלו היה 700 מטר מבריכת השילוח הדר הבית, אבל זה המשיך עוד הלאה. אז זה רחוב כל כך גדול שהוא מבטא שהוא היה מרכז העיר. והוא כמובן שימש את כל מאות אלפי עולי הרגלים שמגיעים לכאן. ואת הרוב הזה היום מגלים אותו, חושפים אותו, בחפירה מיוחדת מתחת לאדמה חושפים אותו, מתוך שאיפה שביום מן הימים יכול לבוא המבקר וללכת במקום הזה ופשוט להתחיל מלמטה ולעלות למעלה ופשוט לחוות את חוויית העלייה לרגל. בוא, אתה רוצה, אולי תיתן לנו קצת איזה משהו צבעוני כזה. מה אתם רואים בשטח? מה אתם מגלים? מה אתם מוצאים? משהו שהוא ככה מדבר לכולם, ללב של כולנו. אז יש, נגיד נמצא אחד, ככה נתחיל מאחד, יש לפני כמה שנים מוצאים איזה שהם, על הרחוב, תחשוב רחוב מלפני 2,000 שנה, מאוד יפה ומאוד מיוחד, מוצאים על הרחוב מדרגות פתאום שעולות לשום מקום, כלומר עולות לכיוון קיר. שואל את עצמך, מה זה המדרגות האלה? אז מנסים לחשוב, מנסים למצוא מקבילות, ואחת ההשערות היא שזה המקום להכריז הכרזות. יש משנה שמדברת על אבן הטוען הייתה בירושלים, שכל אדם שמאבד משהו הולך ומכריז שהוא איבד, ומי שמצא, מכריז שהוא מצא, ואז מוצאים מקום כזה. אז אני לא יודע אם זה באמת היה אבן הטוען, אבל זה מקום שבו הכריזו הכרזות, כל מיני הודעות שהיה צריך להודיע במקום הזה. אז זה גם ככה משהו מיוחד שאתה מתחבר לאותו עבר. אבל אם אנחנו נמצאים בערב י"ז בתמוז, ואתם מחפשים את הממצאים ככה המיוחדים, אז באמת, כשמצאו את הרחוב, אז מצאו בכמה מקומות שברים ברצפה. אתה מוצא שברים ברצפה, שואל את עצמך, למה? מי שבר את הרצפה? אז נכון, יש חורבן, אבל למה דווקא בנקודה מסוימת כל כמה מדרגות שבר? מפנים את השברים, יורדים למטה ומגלים תעלת ניקוז. טוב, תעלת ניקוז זה הגיוני, מקום שבעצם המים זורמים בירושלים, גשם שיורד על הרחובות, צריך לזרום לאיזשהו מקום. אז מנקים את התעלה, ובתוך התעלה מוצאים הרבה מאוד ממצאים. הממצא הכי יפה זה מצאו פעמון מזהב, אולי אותו פעמון שהיה בבגד הכהן הגדול, שנאמר פעמון ורימון. אז אולי גם בבגד של אדם עשיר, אבל מוצאים שם גם סירים שלמים. עכשיו, בארכיאולוגיה למצוא סיר שבור ולהשלים אותו, לעשות לו רפאות במעבדה, זה הגיוני. אבל למצוא סיר שנקרא תמים, סיר שלם לגמרי, זה מפתיע, ולמצוא את זה בתוך תעלת ביוב, תעלת ניקוז, כן? מה זה עושה שם? מישהו ירד לאכול שם ארוחת צהריים? וכשמבינים וקוראים היסטוריה, וקוראים אצל יוסף בן מתתיהו, היסטוריון של אותה תקופה, הוא מספר שכאשר ירושלים נחרבה, אז בתשעה באב נחרב בית המקדש. אבל לקח עוד חודש עד שהרומאים מחריבים את העיר העליונה, שזה אזור הרובע היהודי של היום. ואז אחרונה הלוחמים צריכים לברוח מירושלים. לאן הם בורחים?
הם בורחים אל תעלות הניקוז, כך מספר לנו יוסף מתתיהו. תמיד זה עושה ככה איזה הקשר לגטו ורשה, שגם שם בחרו דרך תעלות הביוב. אז הם בורחים לתעלות הניקוז, כמו לפני כ-2000 שנה, ורומים לא מבטרים. הם אומרים, את העם היהודי, אנחנו צריכים להכחיד לגמרי, צריכים להוריד אותם לגמרי. אז הם שוברים את תעלות הניקוז, כך הוא מתאר, הם שוברים את תעלות הניקוז. צערי נורא משהו מתאר שהם מוצאים שם יותר יהודים שמתו ברעב, והם יותר מאשר יהודים בחיים. אז השברים הבנו אותם, גם הסירים, זה מובן, אותם יהודים שבורחים, נעצים לקחת את הסירים איתם ביחד ולהתחבא שם. אז זה למצוא ממש את העבר ואת החורבן בימים שלנו. הרב דרור, תשים לפה משהו מעניין. אני, יצא לי לראיין לא מעט אנשים בחיים, ואני לוקח את עצמי רגע לחברה, לרשות הטבע והגנים. באים, מספרים לך על נחל, על טיול וזה. שים לב הרב, כל מי שמגיע אלינו לכאן ומדבר על ירושלים מלא כרימון. אני יכול לדבר איתו עוד שעות, אנחנו עוד לא התחלנו לדבר לא על ממצאים ולא על היסטוריה ולא מה יש בתקופת הקורונה, אולי עוד נספיק שאלה. זה הבדל בין ירושלים לבין כל העולם. זה נכון, כי ירושלים, כמו שאמרתי, היא בעצם המקור של הרוח. היא המקור הערכי לא רק שלנו, היא המקום הערכי של העולם כולו. כשאנחנו נבנים, אנחנו בונים את ירושלים. גם ירושלים חרבה על אובדן ערכים, על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שנאת חינם. כשהחברה מתפרקת מבפנים, אז לא יעזרו 1,000 חומות. גם אם תעשה את החומה הכי גבוהה, בסוף הכל נשבר. ולכן, כשאנחנו חוזרים לירושלים, אנחנו לא רק חוזרים אל המקום, אנחנו חוזרים אל המקום הרוחני שלנו. שזה המנוע שגם החזיר אותנו שוב לכאן. לסיום, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו בתקופת קורונה, זאת אומרת, הסיורים הם פחותים, הם אחרים, יש מגבלות, מה בכל זאת אתם מציעים כאן לציבור? אז קודם כל אפשר לבוא לטייל, האתר עיר דוד פתוחה, ולא רק עיר דוד, כל ירושלים, ואני מזמין את האנשים לבוא, כמובן הכל במגבלות, עכשיו עשינו קבוצות רק של 20 אנשים, מקפידים עוד על מסכות, והלכת ביחד. זה קודם כל אפשר לבוא לטייל, לראות את הדברים. מעבר לזה אנחנו עושים הרבה מאוד דברים בשידורים, בלייב, בזום, הרצאות באמת לקהל הרחב. הרבה מאוד דברים יפים דווקא יצאו מהקורונה, זאת אומרת משתפים את הציבור, וזה כמובן כמויות יותר גדולות של אנשים שיכולים לראות את זה מהבית. אבל אני תמיד אומר, בואו לבקר, תקפידו על שמירת מרחק, תקפידו על מסכות, אבל תבואו לבקר, ירושלים פתוחה, אפשר לבוא. ונשמח לראות את האנשים כאן. דוקטור אסף מילס, אני מאוד מודה לך, ואני צריך לבחור עכשיו וכאן קודם לבקר. כבר קיבלנו פה לא מעט הצעות, אני מלא לחודשים הקרובים. זה לבוא גם וגם. ברור. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו נצא לעוד הפסקה, ואנחנו מיד נשוב כאן, לכותל המערבי בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. מיד. חזרנו כאן בכותל המערבי, לא מתוכנן חברים, לא מתוכנן. אנחנו רואים כאן בצד עומד אדם עם דגל של גולני, מסתכל על האבנים של הכותל, והרב דרור ככה אומר לי, תסתכל, אתה לא מזהה. ברוך, אביו של עמית, זכרו לברכה, הגעת לכאן לכותל המערבי. אני חייב לומר לך ככה שאני עוקב אחריך, אתה מרגש עם שלם, אין לי מילים לומר לך על התרומה. של הבן בוודאי, אבל גם שלכם אחרי, כי זה דבר שנמשך. קודם כל, מה אתם עושים כאן? אנחנו היום התראיינו בערוץ 20, עשו למעננו מחווה מקנדה, ילדה בת 12, שעשתה לנו, מה היא קוראים לה? היא עשתה לנו, מיה, עשתה לנו מחווה של שיר לכבוד עמית, משהו שמאוד ריגש אותנו, ואז נשאלתי על הצו, צו ההריסה שנחתם על ידי האלוף, ואז אני נמצא פה יחד עם אמא של עמית והחברה שלו, כולל נווה, עם נווה ואושר. אנחנו נמצאים כאן ביחד, באנו לכותל, זאת פעם ראשונה שנווה מגיע לכותל אחרי אסון. בפעם האחרונה שאני הייתי כאן יחד עם עמית, היו כאן פעמיים מרגשות. פעם אחת שכל עם ישראל היה כאן בימים הנוראים, שאני זוכר את השיר, אדון, נעשה לי חוד, וזה היה מרגש, מרגש לראות. ומי היה מאמין שאני היום אבוא לכאן, יחד עם, עם דגל עורב גולני, עם הסיירת, ועשיתי כאן מקודם סרטון לחיילים שעכשיו משתחררים, כל הצוות שלנו משתחרר. תבינו, האסון הזה פקד אותנו כמעט חודשיים לפני שחרור מצבא הגנה לישראל. והילדים שנשארו פה, הילדים שלנו, אותם 20 ילדים, שהם מבחינתי עד נשמתי האחרונה הם הילדים שלי. ואני אוהב אותם ואני מאחל להם רק את הטוב בזכות הכותל, המקום הקדוש ביותר לנו כעם ישראל, ולהגיד להם, שמרו על עצמכם, צאו לדרך החדשה, אוהבים אתכם, מעריכים אתכם, אתם הילדים שלנו.
אני לא יודע מה איתכם, אני עם דמעות, קשה לי. בועז, אני ביקשתי לעמוד בפני ברוך, ואני בשם עם ישראל רוצה להצדיע לך. ולומר לך שאתם חסינים כמו הכותל הזה. והקורבן שלכם הוא לא לשווא, ומעבר לזה, החוסן שלכם, החוסן שאתם משדרים לעולם, הוא בעצם הניצחון שלנו. הם מנסים לשבור את הרוח שלנו, וכשעומדים הורים כמותכם, עם כזאת עוצמה, כזאת עמידה איתנה, זה, אתם מעמידים את כולנו. כמו שהכותל העמיד אותנו, והכותל הוא גם יעמיד אתכם, אנחנו מאוד כואבים את הכאב שלכם, אבל הכותל נותן נחמה. כמו שהוא נחרב, וחזרנו לפה אחרי 2,000 שנה, אנחנו עוד ניפגש עם עמית. ואני זוכר את הדברים שעמית כתב על, ביום הזיכרון לחיילי צה"ל. איזה עומק. איזה עומק. דיברנו על העומק של הנוער שלנו. דניאל פומרנץ. כן. איזה מחשבות חושבים. תראה, בועז בוכה. אז הנוער הזה שלנו, הבן שלך שהוא הבן של כולנו, נכון. הבן של כולנו, הוא בעצם פאר היצירה, הוא עוד אחד מאבני הכותל, הוא עוד אחד מהאבנים שבונות את המקום הזה. תמשיכו להיות חזקים, ואתם נותנים כוח גם לאנשים בבית, אנשים מתמודדים היום עם שאלות קטנות ביחס למה שאתם עברתם. העוצמה שלכם היא סמל, סמל לדורות. חיזקו ואימצו, אני עוד פעם מצדיע לך, ואני רוצה לחבק אותך. אני רוצה להגיד לך, תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם שללא החיבוק של עם ישראל, אין סיכוי שהיינו מצליחים בכלל לעבור את הדבר הזה, או להגיע למשהו. אנחנו זוג הורים שאיבדנו את הדבר היקר ביותר. ועמית הוא גיבור מלכות, ואנחנו מאמינים, בני מאמינים, שגיבורי מלכות, אמר לי הרב שרון, הוא הרב של מבשרת ברוך, אמר לי, ברוך, הבן שלך נלקח על ידי רבי שמעון בר יוחאי ישר לרבי עקיבא, בלי משפט, בלי כלום, ביום הלוויה. לא הבנתי על מה הוא מדבר, הייתי קצת, אתה יודע, למטה. לקח לי זמן להפנים את מה שהוא אמר לי. הגעתי לכאן לירושלים למפגש עם הרב עמר, הרב בצרי והרב... כל גדולי ישראל, כשאני נפגשתי איתם פה, כולל אדמו"רים שלקחו אותי כאן, כתבנו גם ספר תורה לכבודו של הבן שלי, ואני רוצה להגיד לכם שכולם אמרו לי, עמית, חי ומאושר. ואותו מחבל נתעב שגדע את החיים שלו הפיזיים, הוא לא יכול לגדוע את הרוח שלנו, הוא לא יכול לעשות שום דבר מבחינה רוחנית, כי אנחנו, מה לעשות, זה העם שלנו, זה הארץ שלנו, מפה לא חשוב מה, לא נלך ולא נצא מפה. אני אגיד לך, ברוך, מה מרגש אותי הדמעות. באמת, אני מנסה לעצור, אבל אנחנו בשידור חי, אבל... תראה, אני עובד המון עם חיילים. אתר שהקמתי 0404, שעובד עם חיילים, ואני מדבר עם משפחות שכולות, לא מעט. אתה עוצר בתוכך כל כך הרבה חומר, וכל יום שעובר, אני מגלה איזה עם נפלא יש לנו, ואתה מבין למה החיילים האלה נפלאים? מההורים הנפלאים, ומהחינוך שהם מקבלים. ומהדרך הזאת, ואני חייב לומר לך, זה מעבר להצדעה ולכל הדברים האלה, ללא עמית, ללא חבריו, ללא אלה שנתנו ונותנים לנו גם ברגעים אלה, לא היינו יושבים כאן יחד, וצריך להצדיע לחיילים האלה. תסתכל על המקום הזה. המקום הזה הוא מקום של סובלנות. באיזה ארץ בעולם, תראה לי ארץ אחת בעולם, שדואגת גם לצד השני. יש פה הרי מקום קדוש למוסלמים, וכאן מי ששולט פה, מי ששולט זה, זה מדינת ישראל. היא מכבדת אותם, אף אחד לא יעז לפגוע בהם או ברגשות, וזה בצדק. אסור לפגוע בדת. אסור לפגוע בדת. זה לא, אסור שזה יהיה מלחמת דת, חס ושלום. עמית הלך בשם מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, לא צבא הגנה ליהודים. ולכן גם האזרחים הלא יהודים של מדינת ישראל, גם עליהם הוא הגן. גם הם צריכים לכאוב את הכאב הזה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי ממשק במסגרת העבודה שלי עם לא מעט בתי ספר ערבים, במסגרת ארגון המורים, ואני רוצה להגיד לך שגם הם כתבו לי וואטסאפים, התקשרו, כאבו את הכאב האמיתי שלי, של הנפילה של הבן שלנו. אני רוצה להגיד לך שזה הדבר היפה בתוך ארץ ישראל. זה הדבר היפה. ולכן אותו רוצח נתעב, יש לנו עניין רק איתו,
אין לנו עסק, אין לנו עניין עם הערבים בכלל, חס ושלום, הם חיים פה איתנו, אין לנו שום דבר רע איתם. הם חיים פה, עובדים איתנו, מתפרנסים איתנו, הכל בסדר. המחבל שעשה את המעשה השפל הזה, בועז, אני אומר, עמית חי. המחבל מת. מי שמתנהג בכזאת שפלות, מי שמוכן לזרוק אבן ולגדוע חיים, הוא מת. הוא איבד את כל המטען הרוחני שלו. אנחנו פה עסוקים, דיברנו על המטען הערכי. הבן שלך חי, אתם חיים, והמורשת הישראלית, מה שנקרא נצח ישראל, לא ישקר, זאת המציאות שלנו, בגלל זה אנחנו גם מנצחים. כי אנחנו תמיד באים בשם המוסר, שלא יחנכו אותנו לא באירופה ולא באמריקה, שלא יבואו להגיד לנו איך צריך לנהל מערכה, איך צריך לנהל מלחמה. אנחנו יודעים גם לדאוג לאויב. הם צריכים לבוא וללמוד מכם, מההורות שלכם, מהבן שלכם, מהחברה הישראלית שמשדרת כזה תואר וכזה חוסן. ברוך, אני חייב להגיד, א', אני גם שירתי בגולני, ואני חייב להגיד, אמנם לא בסיירת, אלא באגוז, אבל אני חייב להגיד שאני, לא נראה לי אני אשכח כל ימי חיי את הבוקר שעמית נפל, בגלל הרעיון שתעלית ברדיו, זה, אני חושב שכל מי ששמע אותו עצר את הנשימה, זה היה משהו מאוד מאוד חשוף, מאוד מאוד נוגע, ובגלל זה, בגלל הקול שלך, הקול השבור, בלי מסכות, בלי, באמת, זה היה מרתיט ככה, אלפי, מאות אלפי בתי ישראל התחילו את היום עם המחשבה הזאת על עמית, והסיפור שלכם הוא נגע בהמון המון המון אנשים. אני חושב שאתם מרגישים את זה, ואני חושב שראו את זה בעם ישראל, אתה יודע, לצערנו, איבדנו הרבה חיילים. בלבנון השנייה, בין אינטיפדות, אבל הסיפור של עמית, בתוך כל הדבר הזה שקורה ביום-יום, אני חושב שהוא תפס המון אנשים, ובאמת הרבה אנשים, כמו שאמר הרב, כמו שאמר בועז, הרגישו שזה הילד שלהם, דווקא מתוך הקול שלך, שהיה קול מאוד צלול, מאוד מאוד כואב ומאוד כנה. תשמע, שבאו אליי שני המודיעין, בשש וחצי בבוקר, השתנו החיים שלי. אני בהתחלה לא הבנתי על מה הם מדברים. שתיתי כמעט 20 כוסות מים, אין לי מושג איפה כל זה נכנס. שתיתי מהבהלה, אני לקחתי כוסות מים ושאלתי אותם, תגידו לי, מה קרה? הוא אומר לי, הבן שלך נפל בצפון השומרון. שתיתי עוד מים, עוד מים, ועוד פעם, את אותה שאלה שאלתי 3 פעמים. אמרתי לו, מה קרה? אבל הייתי נורא מבולבל. וכשירדנו למטה לתוך המונית וחיכה אמבולנס והרופא הזה שהיה שם למטה, ובאתי להתקשר למישהו, והראשון שהתקשרתי אליו היה רן ארז, יושב ראש ארגון המורים, והתחלתי לצרוח. ושמעתי את הקול שלו, אמרתי לו, רן, אין לי ילד, רן, הבן שלי נפל, והתחלתי לבכות, והתחלתי לשתות, וצרחתי עליו, וכך, אתה יודע, אני אומר לך, זה משהו שמלווה אותי, הרגע הזה, אני חולם עליו כמעט כל יום, על הרגע שתפקו לי בדלת, ואתה יודע, כל יום, בשש וחצי בבוקר, יש לי איזה קשר שאני מסתכל על הדלת. כל יום, שש וחצי בבוקר, אני מסתכל על הדלת. ואגב, יש לי איזשהו תחביב חדש, אני פשוט פותח את הדלת, אומר, מי שרוצה להיכנס, שיכנס. 6:30 בבוקר. כבר הודעה מצערת, כבר אי אפשר להגיד לי. אין. הדבר הגרוע ביותר כבר נאמר. ואני מקווה שבדיוק הייתי בקודם אצל קבר דוד, וביקשתי מדוד המלך בכבודו בעצמו, שישמור על הבן שלנו, ושיעטוף אותו בחום ואהבה, כי זה מה שעמית קיבל מיום שהוא נולד. חום ואהבה. הוא היה שמח ברמות שאי אפשר לתאר. בשמח, ילד שמח, עד נשמתו האחרונה, הוא היה שמח, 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 זה היה הבן שלנו. אולי תספר, כי הסיפור היה מאוד רגש, אתה, הבן התעקש ללכת לקרבי. כן. סיפרת, שמעתי אותך מספר, זה סיפור מאוד... התפנית שלו הגדולה הייתה במסע פולין, הוא התקשר אליי במסע פולין, אמר לי, אבא, אני רוצה שתחתום לי. אמרתי לו, עמית, אבא לי, אתה בן יחיד שלי. לאמא שלך יש עוד שתי ילדות, אתה בן יחיד, אם אתה קורא לך משהו, אני אבוד. אמר לי, אבא, ארץ ישראל, עם ישראל, הדגל, המנורה, הסמל, תסתכל מה קרה פה. אומר לי, אבא שלך היה ניצול שואה. אבא שלך בא, אומר לי, אבא שלך היה ניצול שואה, ואני רוצה להיות חייל בשירות משמעותי. בשירות משמעותי. אמרתי לו, תחזור לארץ לדבר. ניסיתי להתחמק ממנו. ועוד שבוע, ועוד יומיים, ועוד שלושה, ואז יום אחד הייתי באיזושהי מסעדה. יחד איתו ביחד, ישבתי איתו גבר אל גבר, מה שנקרא. אמרתי לו, עמית, אתה באמת רוצה את זה? אמר לי, אבא, בכל מאודי, אני רוצה שתחתום לי. אמרתי לו, בבקשה תשמור על עצמך. למחרת הבוקר קמנו, נסענו לתל השומר, חתמתי לו, והיית צריך לראות איך הוא קפץ על, על, על השולחן שם, והתחיל לשיר ולרקוד. כל הקצינות והבנות שהיו שם, שהחתימו אותי,
אמרו לי, תשמע, דבר כזה לא ראינו. ילד ששמח, בדיוק הגענו עם עוד איזה שני אבות, והם אמרו לי, תשמע, איך אתה חותם לו ככה והוא שמח? אני אומר, אתה לא תשמע, זה הרצון שלו. אנחנו אנשים מאמינים, מה שצריך לקרות קורה. אני לא מנהל את העולם. אני לא מנהל את העולם. הגזרה שקיבלתי אותה, העונש הגדול, באמת גדול, קיבלתי אותו, ואני, אתה יודע, כשאני בא לכאן לכותל המערבי, אני בא לפה המון, גם כמורה לשלח, גם כמדריך, גם כסתם אדם שבא לכאן כל הזמן, אני מאוד אוהב את ירושלים, מחובר לעיר הזאת, אני כל כך אוהב את ירושלים, פה קיבלתי, אני אראה לך, זה הדיסקית של עמית, זאת הדיסקית, והסמל הזה קיבלתי מסגן, סגן ראש עיריית ירושלים, שהיה אצלנו בניחום אבלים, ב-30, יחד עם ראש זקה, משי, כן, יהודה משי זהב, שבא וחיבק אותי ואמר לי, קח את הסמל הזה, יקיר ירושלים, שאתם, הבן שלך כל כך אהב את ירושלים, וכל כך, הייתם מחוברים לעיר הזאת שלנו, אז הנה, כאן. ואני רוצה להגיד לך שבשבילי זה זכות גדולה מאוד, שבמשך, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא שם, יש 120 שנים, שם אותו בתרכיז של 21 שנים, אבל היו לו חיים מלאים, מלאי תוכן. תוכן ערכי מאוד, מצד אחד היה יהדות, מצד שני הייתה ציונות, שני הדגלים האלה ביחד, גם אני וגם אמא שלו, אגב, גם היא אשת חינוך, היא גננת, אני מורה, שנינו החדרנו לו את זה בתוך הורידים חזק, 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 ועם תמהיל כזה, לאן אתה רוצה שהוא ילך? רק לגולני, רק ליחידה משמעותית. וחתמתי לו, והיינו בכל השלבים שלו, מטירון, קומטה, סיום מסלול, שטח 100, מכין, כל המקומות, לוחם הטרור, כל הדברים שהוא עשה, כל התעודות שהוא עשה, זה היה מדהים בשבילנו. ברוך, ריגשת. תודה רבה. ריגשת, אני מודה לך. תמשיך לעודד אותנו, אתם מעודדים אותנו, ממש. תודה רבה. תודה רבה, אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נחזור. חזרנו כאן, חברים יקרים, לכותל המערבי. אני חושב שלקראת סיום המשדר הזה, הרעיון הזה, המרגש הזה, הממלא, עם המון המון חיים, אנשים שחוו את המוות היקר ביותר והביאו לנו חיים. כן. ירושלים, כמו שדיברנו, אין פה חורבן. יש פה הרבה חיים, והאנשים האלה הם ירושלמים, עם הרבה עוצמות, אבל בועז לא... לא ידעתי שאתה כל כך רגיש, אני מכיר אותך אדם עם מלא עוצמות, מה... תספר, מה קרה, מה... תשמע, אתה שומע את האב לידך, אתה... לך, לכולנו כן. ילדים בצבא, ושלי כבר לא, אבל סיימו, בגבעתי וכאלה, ואנחנו כולנו... אנחנו כולנו חיים את הדברים האלה, אנחנו... זה לא מדינה רגילה, זה לא עם רגיל, זה עם עם עוצמות, זה עם עם כוח, זה חיילים... אתה שומע את הסיפור של הבן שלו? רוקד על השולחן כדי שאבא שלו ייתן לו לשרת במקום הכי מסוכן שיכול להיות. מה יש לך עוד לומר על הדברים האלה? וזה חיבר אותי, אני חייב לומר, אני בקשר עם המון, באמת משפחות שכולות, תארי מייז לסדידי מקריית אתא, עם הבן באסון המסוקים, הרצל חג'אג', אחרים, באמת, לא נפרט את כולם, אבל אני בקשר הדוק איתם, ומדברים פה ושם, ומסתמסים, ואתה במקום, אתה מחכה לאבלות, אני לא יודע איך לקרוא לזה, לעצב, ואתה מקבל מהם עוצמות ש... מה אני אעשה? זה מתפרץ לי. אצילות. הורים אציליים, שהם בעצם נותנים לכולנו תקווה, הם נותנים לכולנו כוח, והם גם בעת שרה, מה שדיברנו לפני כן, עת שרה היא ליעקב וממנה יבשע, דווקא הכאב הזה הוא מוציא כל כך הרבה חיים. יש פה... בעם שלנו הרבה חיים, הרבה חיים טובים, יש כל כך הרבה טוב, גם איך שהחברה הישראלית עטפה אותם, ואיך שהם הגיבו. אני חייב להגיד גם שעמד פה ברוך, שהוא אב שקול, אמרתי, שאלתי עצמי, מה גלגל אותו דווקא לפה, ודווקא בערב הזה? כאילו משהו פה קרה, אתה יודע, זה לא תוכנן, אולי אנשים רואים, חושבים, הכל פה קרה במקרה, שמקרה זה רק מעט השם, אבל הר המוריה היה את עקדת יצחק. וישר עלה לי הניגון, העוקד, הנעקד והמזבח. אין לך עקדה יותר גדולה מלהקריב את הבן, בנך יחידך, על מזבח המולדת. והחיבור הזה פה בין הר המוריה לאלפי שנים, כן? בין אברהם אבינו שעמד במבחן הזה והביא את יצחק לעקדה, לברוך שהקריב את בנו עמית על אותו מזבח.
על מזבח ארץ ישראל, על מזבח קדושת ישראל, זה ידד לי ככה, אתה יודע, אמרתי, יש פה חיבור עמוק, דיברנו מקודם על הכתובות שכתבו פה וכתבו שם, כל החיבור הזה, זה החוט המקשר של עם ישראל, והעוקד הנעקד והמזבח, וזה מזבח הכסף שעליו אנחנו בנויים, והעוצמות האלה שראינו פה, על זה עם ישראל קם, על זה עם ישראל קם, ובגלל זה הוא לא ייפול. עוד אחד מהדברים, חשבון הנפש בי"ז בתמוז, מה אנחנו לוקחים לעצמנו, זה את האחריות שלנו לבנות, ואת הצורך לפעמים לשלם מחיר. הקורבן של ברוך ומשפחתו הוא על בניין ירושלים. על זה המלחמה, מה יש לערבים, מה הם רוצים מאיתנו? אנחנו כל כך, כמו שהוא סיפר, אנחנו סובלניים, אנחנו נותנים כל כך הרבה טוב. על מה המאבק? יש פה מאבק על ירושלים, מי ישלוט על ירושלים, מי ראוי לירושלים. וחלק מהאחריות שלנו זה לבנות את החומות. ומי שרוצה לבנות את החומות, יש מחיר, מסירות נפש. וזה מחמם את הלב לראות שלעם שלנו יש כוח בלתי נגמר של מסירות נפש. אף אחד לא הצליח לשבור אותנו. העדות הזאת היא עדות חיה לעוצמה שהולכת ומתגברת. אני מחבר את הסיפור של עמית זכרו לברכה לאוריה שהייתה כאן קודם. העוצמות בקרב בני הנוער שלנו, מטפס לחיילים. כל אחד בא מבית אחר, אחד בית מסורתי, אחד בית דתי, אחד בית חילוני. כולם באים מבית אחר, אבל הנוער הזה, אני אומר את זה כך, עם כל הבאגים שיש במערכת החינוך, יחד עם זה הם סופגים מהמחנכים הטובים ביותר, מההורים בבית. הם סופגים מההורים בבית, מהסביבה האישית שלהם ומסביבת ארץ ישראל. והחבר'ה האלה ששומרים עלינו, זה האנשים הגדולים ביותר שיש כאן. אנחנו אפילו לא מבינים את זה. אני רואה את זה באוריה הזאת, אוריה בת 17. עם העוצמות, איזה עוצמות, איזה שיח, איזה דיבור. ואתה רואה את המבוגרים שבאו והתראינו כאן על העוצמות של ירושלים, על העוצמות של עם ישראל. ואז פתאום אתה רואה את ברוך כאן בצד, לא מתוכנן, אנשים לא מבינים, לא מתוכנן. לא זיהינו בהתחלה, ראינו דגל גולני כזה ועם מסכה, והרב דרור זיהה אותו. זה עם ישראל במטבו, ושים לב איפה הכל נפגש כאן בכותל המערבי. בכותל. אומר, ה-DNA של הדור הזה הוא DNA של גאולה. הוא DNA של גבורה. הוא DNA שאומר, אנחנו באנו פה, ואיך אומרים, לא נזוז מפה. איך מסיימים את השיר מעל פסגת הר הצופים, שלום לך ירושלים, אני לא אזוז מפה. שום דבר לא יזיז אותנו מהמקום הזה. ואני אומר, השידור הזה באמת כלל, היה פה באמת ערב מאוד מיוחד. השידור הזה עם אותה נערה שהיא בעיניי העתיד, למתי דן והרצל, שהם מסמלים את העיסוק בעבר, בהיסטוריה של עם ישראל, וברוך הוא מסמל את הנצח. כי מי שמוכן והולך וחותם לבן שלו ומקריב את הקורבן הכי גדול שיש ואת הדבר הכי קרוב אליך לטובת נצח ישראל, וזה נצח ישראל, זה החיילים שלנו, זה מראה כמה מסירות יש בעם הזה, וזה חיבור בין עבר, הווה, עתיד והנצח. ואיפה הכל פוגש אותנו? פה בפעתי הר הבית ובית המקדש על הכותל המערבי, ערב י"ז בתמוז. ואנחנו חוגגים גם אירוע, חוגגים, אנחנו מציינים אירוע שהוא אלפי שנים אחורה. אני אומר, המפגש גם עם ברוך מחדד, דיברנו על מה חבר ירושלים, בית שני חרב על שנאת חינם. וכמה אהבה הוא הוציא מאיתנו. לגמרי. הוא שם, האירוע הזה שם בצד את כל הוויכוחים, ואת כל ההתלהמויות, ואת כל קטן. והחזיר אותנו לנקודה האמיתית שבאמת מאחדת אותנו. בסוף אנחנו עם אחד, בסוף אנחנו עם טוב. שים לב גם לשמות. נאווה, ברוך, עמית. תראה איך הכל מתחבר לצניעות הזאת, ולחברות הזאת, ולברכה. ברכה. הכל ביחד, אתה מקבל את זה במשפחה ישראלית ממוצעת. יש המון משפחות כאלה, המון משפחות כאלה. ולראות שבערב י' ז' בתמוז, אב שקול, מגיע עם הדיסקית של הבן, עם הדגל של היחידה. עם הסמל של ירושלים. עם הסמל של ירושלים, עם החיוך, עם העילוי הזה. אני לא יודע איך עושים את זה. עוצמות, באמת, זה ווליום שאי אפשר בכלל, אי אפשר בכלל לתאר אותו. ואם הוא גרם לי לדמעות, תאמינו לי שאי אפשר לתאר אותו. ואנשים האלה מגיעים, הם אפילו לא ידעו שאנחנו כאן משדרים, עלו למרפסת כאן כדי לראות את הכותל מלמעלה במלוא עוצמתו.
איזה יופי עם הזה. איזה יופי. זה פשוט לברך, כמו ברוך, לברך על מה שיש לנו, להודות לקדוש ברוך הוא, על מה שהוא נתן לנו כאן בארץ ישראל. כן, וזה נותן לנו הרבה נחמה, הרבה כוח, כמו שאמרנו בהתחלה. אנחנו בימים קשים של קורונה. באנו לכותל, עמדנו פה. יצאנו עם הרבה הרבה כוח, ואני מקווה שגם הכוח הזה עובר לאנשים בבית. אני בטוח שזה עובר לאנשים בבית. אפשר גם לומר לציבור, שבן אדם רוצה להתמלות ברוח ובעוצמות, אתה בא לפה, באמת, כמו שאמרתי בתחילת השידור, מקבל מצפן, מקבל זה, במקרה גם הזדמנו לנו אנשים שהם באמת מעוררי השראה ומעוררי השתאות, שאתה רואה גם את מתי דן, גם את הרצל, גם את ברוך, אתה מקבל פה איזה פסיפס אנושי שמתחבר לך פה דווקא לעיר, במקרה לא כולם סתם הגיעו לפה, כולם מחוברים לירושלים, וזה קצת נותן גם פרספקטיבה. אני שוב חוזר לקרקע המציאות קשה, אמרנו, אבל לחזור לקרקע המציאות של הימים האלה, זה נותן פרספקטיבה על העם הזה, ואם אנחנו באמת בתקופה קשה, שבועיים, שלושה, חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים, אנחנו פה, אנחנו עם של נצח, אנחנו אלפי שנים, האבנים האלה פה אלפי שנים. זה כמה שניות בסיפור של הנצח שלנו, הקורונה, כמה שניות. זה פסיק וזה יעבור, ובעזרת השם זה יעבור. אני ראיתי הרב ודרור הרי ככה, שלפני שהתחלנו את השידור, ראינו רב מוכר, מבוגר, שמגיע לכאן, יוצאין בתמוז, כבר הליכה לא הליכה רגילה, כן. אבל כמה חשוב לו היה להתקרב, במושגים של, בוא נפשט את זה לעמך כזה, לתרבות, כן? כוכב הגיע לכאן, והם באים לכאן, בלי עמולה, בלי רעש, לבוא, להתפלל, לגעת באבני הכותל, לחוש, להרגיש את ההיסטוריה, את ההווה ואת העתיד שלנו. כן. זה מקום שאתה עושה ריסט. אתה מתנקה ומתרומם, ואתה גם מרים את המבט, ירושלים, לראייה שלמה, לראייה נצחית, ואתה גם מקבל אחריות. איזה אחריות אדירה יש לנו על הכתפיים, להמשיך את השרשרת האדירה הזאת ולבנות את ירושלים. תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, אמן. אמן, אמן. שתי דקות לסיום, נועם, ככה. בוא נסכם את הערב הזה עם הפנים קדימה לקראת הצום, י"ז בתמוז. מחר אנחנו נכנסים לצום, כמו שאמרנו, ערב שבו נבקעו חומות ירושלים. ובאמת, כמו שאמרנו, ובזה עסקנו כל הערב, אנחנו בעצם נכנסים לתקופה לא פשוטה של בין המצרים, לתקופה של חשבון נפש, חשבון אישי, חשבון לאומי. ואנחנו מקווים לצאת מהם אל מתשעה באב, אתה יודע, אנחנו אחרי תקופת בין המצרים יוצאים מתשעה באב לטו באב, ליום שמסמל יום טוב לישראל, ויום האהבה. אנחנו רוצים לצאת גם מהתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה, מהתקופה של החולי והקורונה, ובעזרת השם, תקופת בין המצרים, עם ישראל יתכנס, היא הרבה באהבת חינם, זו נקודה שמאוד חשובה, הרב ציין שעל זה חרב הבית, להרבות באהבת חינם, להרבות באחדות בתקופת בין המצרים, ובעזרת השם נצא מצרה לגאולה, ומתשעה באב לטו באב, וגם נצא מהתקופה הקשה שאנחנו נמצאים בה היום. עוד חצי משפט, בועז, חצי משפט. שנאת חינם התחילה בלשון הרע. היה פה הערב הרבה לשון הטוב. נכון. הרבה דיבור טוב. נמשיך בזה, ימשיכו בזה אנשים. זה כבר חצי רפואה, להרבות בדיבור טוב. ירושלים הוא ראש של עולם, ומי הוא ראש של ירושלים? הקדוש ברוך הוא. עד כאן חברים, השידור המרגש הזה, באמת מרגש, כאן בכותל המערבי, הכותל שאנחנו שומרים עליו כי הוא שומר עלינו, וזה הכל ביחד. תודה רבה הרב דרור אריה. נועם סלע, תודה רבה גם לך. תודה גם לכם שלקחתם חלק בשידור הזה, לכל מי שלקח בו חלק וכל מי שהשתתף. אנחנו גם מחר נהיה באולפן הפתוח, ואיזה כיף לומר מירושלים בירתנו הנצחית שאני אומר כל ערב, מהכותל המערבי. תענוג. תודה לכולם.